פעם קודמת. אחרי שבאמצעות יכולות שיגור בין ממדיות. ותקשורת. ותקשורת. בתוך הממד. הצלחנו לעבור שני קירות כוח ששמרו על תולעת די גדולה במקום בטוח. וירדנו למטה לאחר חדר האוכל ונלחמנו בכמה גמדים פגומים במוחם הידועים כדרוגרים. והשמדנו את רובם גם כשהם הפכו לבלתי נראים. לאחר מכן, תואד פתאום אמרנו, היי, מה זו הדלת הזו? כשאנחנו מחפשים איך מורידים את קירות הכוח. כן, אחרי שפגשתם את המחנה גיס פה, ואחת המפקדות די רצתה לשלוח אתכם לבד, לשיר אמרה שיש לה רעיון והיא תוביל, ו... זה כולל להוריד את שדות הכוח לגמרי כדי שהתולעה תאכל את האיליסידים. נכון לעכשיו, מצאנו מספר איליסידים רוקדים במעגל מסביב לקריסטל והחלטנו לחסל אותם. כן. יש אומרים איליסיד טוב או איליסיד מת. יש אומרים זאת החלטה מטופשת. חשבתי שאיליסיד טוב זה איליסיד שהוא טוב. לא, אין דבר כזה. זה הכל אגדה. אני חושב שהפרק הזה מתחיל בכך שהדלת נפרצת על ידי סוואד ושיר. אתם רואים באמת על החדר שאולי היה סדנה בעבר ועכשיו יש פה המון סדנים מפוזרים בצד אחד. יש מעמד שנראה כאילו עשוי מאיזושהי אבן חן סגולה ומעליו מרחף יהלום גדול. לא, סליחה, יהלום בגודל אגרוף. ששני איליסידים נוגעים בו וכשאתם נכנסים לדלת אז אחד מהם מסתובב לכיוונכם, נראה כאילו הפרצוף שלו קצת מתכמת ואז הוא חוזר להסתכל על החבר שלו ואנחנו שומעים כזה כמו הקול של המייקון כשאנחנו רואים תרגום מטלפתיות של תמשיך להחזיק אני אטפל בהם, ואז הוא עוזב את היעלום ועושים קאט לכמה שניות של בחוץ התולעת עדיין על הקרקוח צ'יפ צ'יפ צ'יפ, ואז הקרקוח הזה מהבל בשנייה, מאבד קוהירנס אבל עדיין נשאר ורול אינישטיב. דמת, איפה הפיירבול שלי? איזה מספר גבוה כמו תמיד. אכלתי אותה, טוב. אני מבין שזה הזמן שלי למלא אוכל בעקבות הגלגול שלי. רגע אחד, התולעת הרסה את שדה הכוח? לא, התולעת מחפשת חכה. נהדר, כולנו גלגלנו מזוויע. Good job, people. לא, זה פיזור דווקא לא רע. למה לרגנר יש כל כך הרבה אפקטים? כי רגנר הוא מיוחד. רגנר עמוס. הוא עדיין קונסנטרייטינג, משום יש לו דארק ויז'ן כקונסטנט אפקט. יש לו דוורף אנד רזיליאנס כקונסטנט אפקט. איזה דוורף? אוקיי, קלוק אוף פרוטקשן סבבה, סטון אוף גוד לק סבבה, אדמנטיין פלייט סבבה, סנטנל שילד יש פעמיים. טוב, אני צריך לבדוק את זה באיזשהו שלב, זה מסתיר את חצי מהפורטרט שלו. אוקיי, אני חושב שסוואד יעשה את מה שסוואד נועד לעשות. אני לא רואה את התור שלו. אתה לא רואה? לא. כנל. זה מוזר. אני רואה. כן, אני רואה בקרוסלה, לא בזה. להתחיל. להתחיל את זה. אוקיי. אוקיי. לפחות עברתי את האיליטיד, which is... כן. something. אז זה מה שאני עושה. תואד, אולין, פליז. באמת, הוא לא צריך לעשות את זה. He doesn't need to charge, יש לו מספיק מרחק להגיע עד לפה. שוב לא מוכן לזוז. תואד הזה אין לו משמעת. לא. והוא יעשה התקפות עם ה-vicious small שלו. אחד, שתיים, שלוש. ועכשיו אני אתן לכם להחליט, אקשן סרג' או לא אקשן סרג'.
כן. כן, כן. כן. בטח. אוקיי. תן לנו את ה-19 בקובייה. אוקיי, אז 1. הקובייה, לא סך הכל. 2. And he's dead. תודה להם, אחד הלך. אבל הוא לא יכול לזוז בין מתקפות. זהו, אבל הוא לא יכול לזוז יותר כי נגמרה לו התנועה. אחלה גם מדהים האלה. אוקיי. לפחות אחד מת. Which is good. כן, אז אתם רואים אותו ככה רץ קדימה עם הפטיש שלו, וכזה בום, טרח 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 טרח, עד שהוא נשאר כעיסה על הרצפה וזה והוא מניף את הפטיש שלו שוב ומשפריץ על הקיר מאחוריו שפריץ של דם כחול. דעתי שהם היו אצולה. סליחה. אוקיי, אני לא יכול לזוז. למה אתה לא יכול לזוז? כי גיים איז בוסט. גיים פול. בוא נראה מה קורה. דר, אני לא יכול לראות כלום. סוואד חיסל... איפה הם? סוואד חיסל את הראשון. אני חושב שאחרים יכולים לתקשר לך מנטלית שיש שם... שהם עמדו סביב המעמד הזה, שאתה יכול לראות חלק ממנו. שיר מצביע לך לאיפה היא רואה את השני. הלכת 40 כבר. אתה רוצה לו לשנות את התנועה שלך ללכת יותר באלכסון? כן, אני אדיף כנראה שנחת את האלכסון. חשבתי שאני אוכל לראות לתוך חדר יותר טוב ככה. אוקיי, אז תחזור למקום שבו התחלת? זה היה... כאילו, פה... אתה לא רואה את הדמות איפה שנשארת? יש לי חמש... כאן. כן. ואז אני אעשה reset movement history ותתחיל מההתחלה. יש לך 40 תנועה, לא? כן. על המטטה שלך? לא, המטטה שלך נמצא אצל... זהו, שם יש אנשים אחרים. בסדר, אבל אני רק רוצה להסתכל... כי אני רוצה להגיע... שנייה, אני אגיע לפה... ו... נו, למה אתה לא זז? מפה זוזי? בוא נראה אם אני יכול לעזור. לא, זה עובד, אוקיי. עכשיו, זה זה, אני אסתכל פה בערך. צעד אחד. נהדר. שנייה. שבתך אני אעשה לו איזה משהו, אבל... שיר, אנחנו... מחסלים, נכון? כן, לא צריך להוציא משאבים, רק נזק. רק נזק. תראה לי זה משהו מיוחד נגדו, אבל אני רוצה לעשות נזק נזק בשיטוד פה, ואני לא באמת יכול להפציץ אותו כמו שרציתי. ואז... אבריל, את לא בהייסט? שכבר לא. כמה זמן האסט נמשך? לא איזה דקה אחת? דקה, כן. דקה. לא, לא, הוא נגמר מקודם שחקה. כן, אבל הוא נגמר. בעיקרון דקה זה פחות או יותר אורך של אינקאונטר. זהו, אז כבר מזמן אין אותו. אוקיי. בעשר דקות אולי אפשר לדחוף אחד או שניים מהירים. שניים, שלושה מהירים. אני חושב שאבריל תעשה יותר נזק ממה שאני אעשה. אז... אני אעשה לה הייסט. I will haste אבריל. אוקיי. אני מחפש את הקסם ואני אעשה... למה לאבריל יש המון אפקטים? ממש לא יהיו לה אפקטים. משום מה, הסקיל אביליטי צ'יינג' הוא אפקט? משום מה, אני מתרכז על בנישמנט? אבל זה לא נכון, כי אני לא עשיתי בנישמנט? לא יודע. אולי, הנה הייסט. למה לא עברתי לפארמרי? You are the haste. You are hasted. זהו. אוקיי. שהיא פשוט תיכנס, הייתי עושה אולי לא, שיר זה לא היה עוזר. זהו, סיימתי תורי. Well, that was a dead mind flare, אז רגנר.
אוקיי. רגנר התקדם עד לכאן, כי זה המובמנט שלו, אז בוא אני אקדם אותו. רגנר אף? למה רגנר אף? כי רגנר יש לו את המטטה של... יש לו 50 מובמנט אפילו. אוקיי, ואני רואה שיש כאן מיינד פלייר. אז לא אכפת לך? אני אעשה עוד קצת. אני אסמן אותך כפליינג. שור. נתקדם לכאן כדי שהוא יהיה בטווח. עכשיו, בתור ספל אני אטיל ספירט של וופן. נשים אותו עכשיו. אוקיי, זה מוזר. ו... פשוט פטיש גדול מגיע ועושה לו פוף בראש. And I will toll the dead him. Because I can. פום. Toll the dead him. No. אוקיי. That was me. Okay. I will go. Here. Here. I'm actually must pick no. Right. No, actually, יש לו שמחפש. אז אני צריכה לצורף. לא, יש לך כפול, יש לך כפול. יש לי כפול, אני בהייסט. Right. הגיע לפה. עושה את החרב, מדליקה אותה, and slash him. Reckless? אני מחפשת את החרב בדף. קול. אין reckless. Reckless, אתה אומר שלוש תקפות, ביתרון. Inventory. כן? לא, reckless בפיצ'ר. בגדול אותו דבר כמו שאתה עושה. אין לך reckless בזיכרון? כנראה שלא. לא, זה בפיצ'רס. הנה המצב. דרך אגב, הורדת את ה-convenient effects, אני רואה? לא, הוא פה. יכול להיות שההגדרות שלו נדפקו והוא לא פנוי לכולם. שיט. קלאס, רגע, זה לא מדליק לי את האפקט של הרקלס עליי. אני אטפל בזה. רק תני לי רגע. chat permission, control permission. Integrate. Replace statuses, prioritize targets, no, show chat message, show nested effects. אוקיי. וזה כמובן בגלל שזה משנה את ה-UI שלכם, זה זורק אתכם, את כולנו במשחק. עכשיו נוכל לשים על עצמנו אפקטים. זה סיכון מאוד גדול מה שעשית עכשיו. אני יודע. אני יודע. מי יודע? למזלנו עשית את אורך. נכון. רק אם אני לא יהיה תור, אבל... אוקיי. עכשיו נשים על אבריל את הרקלס. ו- you can go to town. עכשיו אני גם מחכה שזה יעלה לי. תגיד לנו איפה הבר הנחמד בעיירה. אז בזמן שזה עולה... תגידי, אז מה שלומר חילה? אז מה שזה עולה, בוא נדבר על משהו שאולי קשור לזה. במשחק שאני רואה, שמשחקים אונליין Theater of the Mind, כשהם רוצים לגלגל משהו ולא לדעת מה התוצאה, הם תכלס אומרים למנחה לגלגל עם הבונוס שלהם. מה אתם חושבים על דבר כזה? אני לא אוהב את זה. כן, גם אני לא ממש. חלק מהנאה שלי זה לגלגל. בדיוק. זה כיף שאתה מוציא כזה, יש את ה-20, פאק יו. לראות את התוצאה בקובייה. כן. לא, אז כששחקתי, שחקתי עם אנשים באמת, ובחיים אמיתיים, והם רצו לגלגל בלי לדעת מה התוצאה, הם פשוט זרקו את הקובייה שלהם מעבר למסך שלי, ככה שאני אראה את ה... הם יגלגלו, אבל אני רואה את התוצאה. וזה נחמד, אבל איך אפשר לעשות את הדבר כזה עם שיחת וידאו?
אותי? אתה עושה את זה, יש את זה שאתה מגלגל בי שאנחנו יודעים מה התוצאה. כן. סתמתי את הרוב דמיין, אין סיכוי. כן, בלי VTT. אפשר סתם לגלגל ולעצום עיניים ולשים את המצלמה על זה. פשוט אומר, השעה מגלגל, כאילו, פשוט השעה מגלגל ואתה תגיד לו את בונוס שלך. כאילו, אין ממך שוק שאני יכול לחשוב זה חצמי לגלגל. טכנית זה הכי הגיוני. אגב, רן, תגיד. בפאונדרי, יש לך דרך, כמו שאתה מוסיף טוקנים אויבים, להגיד להוסיף לי ישר animated objects, ככה נגיד אם אני מטיל את זה פעם הבאה, ישר תוכל לעשות 10 tiny animated objects? מיד 10, זה קצת מורכב, פשוט לזרוק 10 כאלו על המפה, אין שום בעיה, רק צריך להכין אותם. אוקיי, אז תוכל... מגניב, אז ערן, תוכל להכין את זה לפעם הבאה? כן, תזכיר לי. אולי אפילו, אוקיי, אז אני אזכיר לך, אחד מכל סוג, ואז איך שאני מטיל ישר, זה יהיה בלי בעיה. טוב, בינתיים זה עלה. וככה גם יותר קל לעקוב אחרי ה-HP שלהם והתקפות, אצלי זה גם עלה. אני רואה את ה-HP שלו יורד. אני רואה... הנה, אלה, תקפה פעם אחת. נהדר, התקפה הראשונה, יאללה, עוד שתיים. פליז מאוד דסטרויד. אלא ציפיתי ליותר ממך. ציפיתי לזה קריט, 3 פעמים קריט. לא, אז אכן חתכת אותו הרבה, אבל הוא עדיין עומד, הוא עדיין מחזיק את הגביש ביד אחת. הוא צריך להתרכז, אין לו איזה קונסטריישן צ'ק. טוב חבר'ה, היה כיף איתכם, ניסינו. אני אומרת לו, אתה פיכסה. אני מקווה ליכולת הישרדותה של בריל במקרה הזה. אוקיי, עכשיו זה התור שלו, נכון? כן. כן. אז הוא צריך לגלגל נגד הספירט גרדיאנס. מישהו זוכר באיזה רמה הטלתי את זה? אני ראיתי ש... לא לרגע למעלה. זהו, אני ראיתי שיש לך כמה כאלו. זהו, ניסיתי לגלול, לא מצאתי את זה, אז נראה לי... אני אגיד לך איזה רמה הטלת. לא, אני רואה שהכנת כמה ספירט גרדיאנס. לא לעניין, אני אמצא איזה... אולי זה בפינד שלי? לא. נראה לי שמנו את זה ב-Continuous Spread Guardians, אני חושב. זהו, שאני לא רואה עכשיו Continuous, אני רואה פשוט SG3, SG4. נכון, רציתי להתחיל להכין אותם. טוב, לא משנה, לא סיימתי, אבל אני בינתיים עשה את זה עם 3. זהו, אני חושב שזה ה-3. הנה, אני רואה אחרון 3. כן, אני חושב שזה ה-3. יאללה, רגע. לא משנה. אז תפעיל עליו. תראה איזה סטנד סלוטס חסרים לך פשוט. אוקיי, הנה, בכל מקרה טלתי את זה. זה לא עוזר לפי זה, כי חסרים לי כמה וכמה. הנה, אז הוא נכשל, הוא מקבל 14. רגע, בגלל שזה לא מכוון כמג'יקל אפקט, אז הוא לא מחשיב את היתרון שיש לו. לא, אני בדיוק הגעתי לאיפה שהוא הטיל שם את זה, באתי לראות כמה קוביות זה היה. אז הוא מצליח וחוטף רק חצי מזה. כן, 16 זה ה-DC. אוקיי, בגלל המיקום שלכם הפכתם את המצב שלו לקצת בעייתי. אז מה שקורה זה שהוא מסתכל על אבריל ישירות לעיניים והיא רואה מין כזה הבזק צהבהב חלחל בעיניים שלו בזמן שהטנטקל שלו מסתובבים ומה שאני רוצה זה... אני חושב להפעיל את זה נכון? לא, זאת... איפה אחר? יכולה שלך לכל הרוחות. אברית, שירתת אותנו בכבוד. די שמעת בראש שלה כזה... את נראית חזקה, אולי תוציא את זה עליהם? והוא עושה את זה. לא, שלא עושה את זה. אוי, לא. דומינט מנסטר? אז וויזדום סייב. לא, קאונטר ספל. הכתר של... קאונטר ספל, נכון? אתה רואה אותו? אתה מטיל קאונטר ספל... האם אתה מטיל קאונטר ספל בדרגה 8? באיזה רמה? לא, אני לא... אין לי דרגה 8 לעתיד. אז תזרוק... אז גלגל את האבילטי צ'ק. רגע, זה נחשב גם ש... כן, אני גם רואה את הטוקן שלו. סליחה, אתה לא יכול לעשות את קאונטר ספל. כי אתה תכלס לא רואה קסם מוטל. הוא פשוט מסתכל עליה ונכנס לה למוח. משהו קריא שלו כאילו? כן. טוב.
הוא טכנית מטיל Dominate Monsters without components. הכתר שלה עוזר לה גם נגד שרם או רק נגד פרייטנד? נגד שרם הוא נותן לי יתרון. אז גרגלי ביתרון? טוב, מקסימום אני משתק אותך לתור. מקסימום אני משאיר מטילה עליה Dispel Magic. לא, אני פשוט מוריד את השם, זה לא משנה, הוא ימות לפני שהתור הבא שלה. נכון, יאללה. נראה. אני לא אתך לגרגל ביתרון... 19 יעבור. אל תמגלגל ביתרון, אבל כן, את רואה שכזה, את כנראה מחזירה לו מבט ואת רואה כזה את הגלו שלו כזה מהבהב פולטרינג וכזה, מה? למה זה לא עבד? הוא לא שומע איזה סבא זקן צורח עליו, מה אתה עושה? סבא גמד. מה יורשת שלי? הוא נכנס למוח שבת, דמות של גמד מופיעה מולו והוא כזה, מה אתה פאק? לגמרי, כשהיא מסתכלת עליו והוא מנסה לשלוט על המוח, אז היא מרגישה מין כזה יד מחזיקה לה את הכתף, אבל היד נורא נורא חמה, ואז קול בצד השני שלה אומר, Don't worry, I've got this, ו... expels that from your mind. זהו. תור שיר. טוב, אני אשמח שתוריד מפוז. אני לא פוז. שיר, סגרת את הדלת? סגרתי את הדלת בטעות, לא הבנתי מה קרה. שיר הולכת ללעיטה, אומרת, אני רק רוצה לוודא שהכל תקין. איפה האלדריץ' בלאס שלי, זה השתנה. הנה. כן, כמה דברים השתנו משום סיבה שאני מסוגל לחשוב עליה. וואו, אחת ושתיים בגלגולי נזק. זה לא משנה, הוא מת. כן, זה היה מספיק. אז הקרן השנייה כזה מעיפה אותו כמו עם ריג שמשך אותו אחורה, והוא עוזב את היהלום שפשוט ממשיך להסתובב שם. ואנחנו רואים רגע בנקודה אחרת בקומה כזה את התולעת צ'ינג, צ'ינג, ואז הקרקוח הזה ואז כתובה, ואיזה ככה מסתכל מסביב? לשיר, תסגרי את הדלת אחרי. אנחנו מניחים שכן, אני תופסת לשיר ואני גורר אותה פנימה וסוגר את הדלת. צריך להתחבא, שיר, תפתח את הבור. רגע, רגע. בוא נתרחק מהדלת, שלא ידע שאנחנו פה. רגע, אתה יודע מה? יש לי רעיון. אני מצטער, קלו. אני כאילו... לא מופיע מחוץ לדלת. איפה שמנו אותו? אני מצטער. מה אתה עושה לקלו? אתה אומר... מה אתה כבר עושה עם קלו? גורר את התולעת... מושך את התולעת לכיוון המושבה? כן. אני אעוף קצת עם קלו, וקלו די מהיר, אני לא רואה, אתה כאילו מפעיל אותו ומעלים, אבל זה לא משנה, אתה יכול להתחיל לשחק את זה. כן, כי הטוקן שלו לא טוב, אבל הנה, אתה רואה אותו עכשיו? כן. למה הטוקן שלו לא טוב? לא יודע, ברמה מסוימת הוא כאילו פשוט יעוף כמה קרוב שהיצור הזה רואה אותו, יעשה קצת רעש, ואז יתחיל לטוס אחורה. לטוס אחורה לאן? לכיוון המושבה. אז אתה רוצה ש... אנחנו יודעים שהמושבה אמורה להיות כאילו למטה פה מימין, אז אני רוצה שהוא כאילו ירדוף אחרי הינשוף. אוקיי. לשם. אני רוצה שתבחרו אחד מכם. מי מתנדב? שחר, גלגל קוף 20. אוקיי. קוף 20. וואו, אני התנדבתי לזה רגע. 15. זה טוב או רע? אני רוצה שקלו יגלגל פרפורמנס ביתרון. איזה יופי ששחר מגלגל. אני לא זוכר מה זה של קלו, אני חושב שזה מינוס 2. אתה חושב שאתה יגלגל מהדף מות שלו. איך...
שנייה. אלטריטון? כן, אלטריטון. אופס. טוב, אני אעשה את זה אנקוויפט. וואו. אוקיי. תראה את התוצאה. אני רוצה להגיד אוו. מי שרוצה עוד להגיד אוו? אין לי אסופים מחוץ לחלון, אבל אני יכול לנסות לשכנע את הטוקים. אוקיי. אז בזמן הזה מה שאתם רואים מצד שני זה אברוס פשוט מתרכז, העיניים שלו לבנות, הם יודעים שהוא מקרין את התחושה שלו למקום אחר, ואני קצת מדמיין אותו עושה כזה ככה כדי לנהג את קלו כזה בצורה מדויקת. וסוואד בזמן הזה פשוט דורך עוד קצת על המיינד פלייר כדי לוודא שהוא כבר לא איתנו. מה אבריל ושיר ורגנר עושים? שיר פותחת את הבור ומבקשת כל מי שהוא לא אברוס שייכנס לבור שנוכל לברוח. לשיר כזה עם, עם האוזן על הדלת? לשיר תהי מוכנה לברוח לתוך הבור בבקשה? כן, למד מחכה. אז אתה יכול לשלוט על קלו, נכון? כן. אז תעשה איתו מה שאתה רוצה. הוא יפיע מול הזה, יעשה תנועות כזה של בוא נראה אותך תופס אותי. זהו, שיותר מזה, לקלו יש פליי ביי. כן. אז יכול פשוט כזה לבוא, להציק, ועם 17 הוא מציק די טוב, ובורח, והדבר הזה בעקבותיו. נדע. אז חכה מהירות יש לו, אבל שוב, אמרו לו די מהיר. איפה האנשו שלו? איפה המהירות שלו? יש לו 60 או... יש לו 60 פליים. אוקיי. אז דעת תמשיך. הדבר הזה הוא מקובץ מאוד גדול, אבל הוא פולט, אז הוא נכנס פה במעברים בלי שום בעיה. מה? פשוט כמה שיותר רחוק מהזה. ופחות או יותר ברגע הזה את שומעת לשיר כזה, נפרדת מהדלת, נצמדת לקיר, מסמנת לכולכם ככה. ואני רוצה גרופ סטלס צ'ק. אני רוצה לומר, הסיבה היא שמשיר הקשה מכולם חוץ מאברוס להיכנס לבור, זה כדי לעזור בזה. מי נכנס? אז זהו, השאלה, רגנר נכנס, ברור. אוקיי. אני רוצה ששיר תגלגל שכנוע. רגע, איפה דף הדמות שלי? עשיתי זום אאוט רציני, שנייה, איפה שהיא. הדיס, למה באמת? הדיס הוא 12. אני אגיד לך את האמת? אני פתאום רואה את התוצאות, אז שינית את זה, איזה יופי. כן, זה לא אמור להיות ככה. איי, איי, לא נורא, אני אסלח לך הפעם. אוטומטיק בליינד רולס על... animal handling, deception, insight, intimidation, investigation, ופרסוויז'ן. אוקיי. כן, אז את אומרת לכולם להיכנס וסוואד כזה מסתכל על המיינפלר, מסתכל על הבור, והוא נכנס ממגם. אבריל? ושיר קנין תבקש את ה... אשר תבקש מרגנר את ברכתו של מורדין כדי שהיא תוכל להתחבות בשקט. היא צריכה להיות מוכנה להשתגר. שור, שמורדין ישתק את צעדייך. אז שיר גלגול סטלף ואברוס גלגול סטלף בחיסרון. שמתי על עצמי את האפקט של גיידנס. למה זה היה מוסתר? אוקיי, ראיתי, הבנתי. אוקיי, אז התוצאה הממוצעת היא 15. פאסיב פרספשן של הדבר הזה... לא מספיק טוב. אז בזמן שאתם שומעים את הדבר... לשיר את עצמת לקיר ואומרת לכם להיות בשקט, אתם שומעים ממש את ה...
של משהו עובר דרך המסדרון וחורך כל דבר, ממשיך לרדוף אחרי קלור. בוא נראה אותך, המכוער, אפס, אתה רוצה מכות? ביי. אני לא רוצה למות. כאילו, אני כן רוצה למות. אני מזכירה לך שאנחנו שומעים אותך בקשר הטלפתי עדיין. קלו משמעותית יותר מהיר מהדבר הזה, מיוחד בתעופה. כן, אז זה, ואב, הוא נסה, כאילו... כן, סליחה, יש פה קול מאוד חזק של מים זורמים. סבבה. אני... הדלת הזאת, איזה דלת זאת? זהו, דבר ראשון, אתה נכנס לחדר הזה, החדר, הקירות שלו מכוסים במשהו סליימי ואפור, ודרך, חלק מזה גורד, חלק מזה עדיין נמצא, וממה שגורד אתה יכול לראות שיש איזה שהם תבליטים או פסלים על הקיר, משהו חרוט, כן, אתה פשוט טס דרך זה והתולעת הזאת היא מגרדת חלק מזה כשהיא ממשיכה. הדלת נראית כמו פשוט דלת רגילה. כאילו, מוט? כאילו, כזה של... יותר הייתי אומר כזה, זאת דלת כפולה שיש שתי ידיות כאלו על כל צד. הבנתי. טוב, קלופ פשוט יעמוד על הדלת ויסתכל עליו, ואני אנסה כמה שיותר קרוב לרגע שהוא ינסה לתפוס את קלו, להעלים את קלו. כאילו מתי שהוא בא להתקוף, אז קלו פשוט ייעלם. תן לי את הגלגול דקסטריטי שלך. אני לא נשארתי את האינישטיב, אבל אנחנו טכנית לא בקרב. אוקיי, דקסטריטי צ'ק שלו. שאלה היא האם קלו בדודג' כדי שהוא יוכל לשרוד? אני חושב שאנחנו נניח שכן. כן. ומה שהוא יעשה זה... מה הדבר הכי הגיוני שהוא יעשה בשלב הזה? אני חושב שטנטקלס. לא, לא טנטקלס. אין לו איזה מתקפה שהוא פשוט מועך את מה שבסביבה שלו? כן. אבל משהו כנראה יעשה זה טייל סווייפ. לא, סליחה, הכי הגיוני זה טנטקל, הוא ניסה לאכול את קלו, אז טנטקל. וואו, זה גלגול גבוה. זה בחיסרון? לא, זה לא בחיסרון, שנייה. זה גם 71 נזק, which is great. כל הרוחות, תן לי לבחור את זה. למה זה לא פגע באיזה איליטיד? מצאנו מפלצת שתעשה one shot ממסיב דמג' לאברוס. זה עדיין, זה יותר. כן, אז קלו... אז הדבר האחרון שאתה יכול לראות דרך קלו זה את הפה העצום הזה מגיע לכיוונו ופשוט שחור כשהוא עוטף את זה והשוט הבא זה את התולעת הזאת כזה ומנסה לפחות למרות שמה שהיה לה מתנדף בתוך הפה. כן, הוא לא היה אמור לזרוק את כל הנזק הזה. זה חלק מזה, זה לא קורה באותו הרגע. לא, אנחנו תמיד נזכור אותך. עד הפעם הבאה שיזמנו אותך. כן, עד שיזמנו אותך שוב. אברוס כזה מתעורר, אוקיי. כי הבאתי אותו הכי קרוב לדלת שאני יכול, אבל לא יכולתי לפתוח את הדלת. קלו הוא, קלו. אז בוא נקווה שהיצור הזה יעשה מהם. זכרת לצלם? כאילו, אז האם נראה כאילו הדבר הזה פגע בדלת לפחות? כן, הוא תכלס מאך את קלו על הדלת. נהדר, זה מה שרציתי. אני מצטער, קלו. טוב, ביי, בואו חבר'ה, בואו פה. בינתיים? אתם רוצים להישאר ראשון פה לילה בחדר הזה? מה השעה עכשיו? לשקר לך, לא, מאוד לא מומלץ. אוקיי. אז שנחזור לבסיס שלכם? שנייה, רגע, אני יכול... אני לא רוצה שהם יחזירו כל כך את האבן הזאתי, כאילו את ה-Wall of Force.
ואם יש לנו דרך לעבור את זה? יש דרך, אפשר לקחת את היעלום? אפשר לקחת את האבן הזאת? מישהו מנסה לקחת אותו? טוב, חברים, אתם מוכנים? מישהו רוצה לבדוק את זה או שאני אנסה? שור, תנו לי רגע. לא כדאי שעבור או סיגה בזה? הוא יותר חסין מאשר האחרים. Fair enough. הוא גם יותר מבין בקסמים. כן. אני אעשה... כאילו... בא עם האידנטיפה שזה 10 דקות, אנחנו לא יכולים להישאר פה באמת 10 דקות. לא, אם כולם בבור שפשוט משתגרת ברגע שמישהו פותח לדלת. אפשר לעשות אידנטיפה אחר כך, ניקח את זה איתנו. שור. אתם יודעים, יש לי אולי, יש אולי משהו בטוח יותר. שיר שולחת מייג', שולחת מייג' הנד. בוא נראה אם זה מספיק, אם זה קל, אם זה כבד מדי או לא. אתם רוצים לתפוס את היעלום? עם מייג' הנד. אתה רוצה שנשלח ללחש בפט? לא, זה בסדר, רק רציתי להבין מה באמת הולך. כן, איך נראית, דרך אגב, איך נראית היד של שיר? היד של שיר? אתה רואה צל על הרצפה, זז, יוצא ואז כזה יוצא מהרצפה עם חוט דק של צל שמקשר אותו לרצפה ופשוט מרים את זה. דווקא, אם אתה תאר את זה ככה, נראה לי יותר הגיוני שפשוט כששיר שולחת את היד שלה, אז אנחנו רואים את היד מקרינה צל על הרצפה, גם אם אין שום מקור אור הגיוני שעושה את זה, ואז פשוט יד נוספת ממשיכה מהיד שלה, זוחלת על הרצפה, מטפסת על המעמד, איכשהו מגיעה לטפס על היעלום שבאוויר, ועוטפת אותו, ויוינק. טוב, יש לנו יעלום. שירופילה את זה לתוך שק, קושר את השק, בוא נבדוק את זה אחר כך. טוב, כולם מוכנים לשיגור? כן. אז ערן, לפה בבקשה. זה טווח של 305 פיט. כן, זה פחות מ-500. אז אני רוצה דבר ראשון לכבות את ה... ספירט גרדיאנס, אלא אם כן רגנר רוצה להרוג את כל מי שבבסיס. כן, ברור שהוא רוצה. הוא החליט להצטרף לצד האפל. רגנר מגלה את הצד האפל שבו. אמרו לי שיש שם עוגיות. אוקיי, גיוני. איפה נרשמים? גם את צריך לשמור על המסה שלו איכשהו. בונוס של חבר מביא חבר. הוא יופי. גם את צריך לשמור על המסה שלו איכשהו, בגלל זה עוגיות, נכון? וברור. אתם לא מאכילים אותו כאן כמו שצריך. איך אני... זה משפר את הקון. נתתי לו איזה ברי או משהו. אז אתה מחבא את זה? כן, כן, תעלים את זה. זה אמור לעבוד? לא, זה לא. איך אמרנו שאנחנו מחבאים את זה? קונטרול על דלת, אני חושב. לא, אנחנו לא הולכים לשם. I don't know. חכה, בוא נראה את זה. לא, לא את הדאטה בייס. רגע כזה טוב, די, מספיק עם הנשקים, לכו מכאן, לא צריך אותם יותר. סיקונסר אפקטס, אוקיי. צריך לחבות את הסיקונסר אפקטס. אוקיי, אז אני רוצה את כולם במקום אחד שלא כולל ריינפלרס מתים. ואני רוצה להיפטר מזה. ואם אני זוכר נכון לאן כיוונת... זה היה שם בערך מרכז החדר, טיפה מאחור לא בדיוק במרכז. לחש רב, זה 6 נקודות. אז פומפ. שיר מופיע עם אברוס אני מניח? כן. ומתחיל את הבור וכולם יוצאים בנו. העברת עוד לנו או שזה תקוע אצלי? כן, אפילו מרכזתי. אז רגע, זה תקוע אצלי, זה לא מראה אותי זז. כן, אז כולם נוסעים החוצה
לשיר כזה מטפסת החוצה מהקיר, מהבור ומברישת הבגדים שלה. Well, that was a thing. נכון. אני אגיע להכריז שתולעת בדלת האחורית בוצעה בהצלחה. התולעת לא עדיין שם? כן, מבצע. זאת המטרה. מבצע הוא תולעת בדלת האחורית. נכון, אבל לא סיימנו את המבצע, אם היא עדיין שם. עכשיו אנחנו... למה? קירבנו אותה... תקשיבי, מה בדיוק עושה תולעת? היא מחפשת חכה, זרקנו את החכה שלנו עם הפיתיון, ועכשיו אנחנו נחים עד שהדג יתפס. איזה דג? לא שלחנו את קלו? זו מטאפורה, אנחנו... כן, קלו היה הפיתיון של החכה. לא, קלו היה הפיתיון לפיתיון. לא, קלו היה החכה. התולעת זה היה הפיתיון. הדג זה הבסיס. יפה, נכון. זאת בטוח ההקבלה, אתה מאשר את זה רגנר? אני די מאשר את זה, כן. החכה הובילה את הפיתיון לאן... אוקיי, החכה הובילה את הפיתיון לאן שהפיתיון אמור להיות. עכשיו אנחנו מחכים שהפיתיון יתקל בדג. שהדג זה האויבים. שהדג יתקל בפיתיון? כן, הדג זה האויבים שלנו, המיינד פליירס. הפיתיון זו התולעת, החכה זה אין שוב. מאוד פשוט. מאוד. תולעת היא הפיתיון? כן. היא לא מה שאנחנו מנסים לתפוס? לא, אנחנו לא רוצים את התולעת, אנחנו רוצים את הסוף של האויבים שלנו. הבסיס זה הבסיס, והאויבים, כמו שרגנר אמר, זה הדג. ואברוס הוא הדייג, כי הוא זה שכיוון את החכה. אנחנו עוזרים של הדייג, כי אנחנו עזרנו להביא את הדייג לשם. בואו נמשיך עם המטאפורה הזאת, יאללה. אברוס כבר בספר, הוא כזה, פקיד, יש לי ספר ללמוד, אין לי זמן לשטויות שלכם. כן, צפות גומר, אני חושב שהמטאפורה הזאת הגיעה מספיק רחוק. אוקיי, בסדר, כי התכוונו ללכת למספנה, זה טוב שעשינו כאן. וואו, רגנר, איפה תמצא פה מספנה? אתה רוצה לחזור לקומה 3 כאילו? לא, זה עדיף שלא. בכל מקרה, עכשיו אנחנו מחכים שהתולעת תתקוף, הם ילחמו, ואחר כך אנחנו, אני לא מניח שנצטרך ללכת אחרי התולעת ולסיים את מה שנשאר. כן, כל מה שצריך זה לשבת פה ולחכות, ותקווה מחר יהיו לפחות הרבה פחות ילידים מאשר היום. אוקיי, אז fast time forward. כן. עכשיו, לפי השעון שלי, 3:00 PM. נהדר, אנחנו אמרנו שזה מסיימים מוקדם היום. אנחנו אמרנו את זה אתמול, יש לנו זמן, אנחנו צריכים זמן לקרוא. אברל, סליחה, הרבה זמן לקרוא. כן, אתה נותן לנו דאונטיים? אנחנו לא מסכימים? כן, אני גאס. מעולה, אז רגנר עוד פעם ינסה לעבוד עליו. הדבורה המכנית הזאת. אוקיי, בואו רגע נעבור לפה כדי לעקוב אחרי זה. רק תן לי לבדוק משהו. שנייה, עכשיו 3. איזה שעה מחר הבוקר מתחיל בגדול? בדרך כלל ב-6, זאת אומרת הולכים לישון ב-10, שזה יחסית מאוחר למקום שאין בו תיאור חשמלית. רגע, אברוס קורא את הספר. 15 שעות. אברוס קורא את הספר, שחר, רגנר מתעסק עם הצרעות. אברי, אני מניח גם קורא את הספר? אחרי ש... אברוס יסיים, כן. לא, זה אותו ספר. יש לך שני ספרים שונים. זה שני ספרים שונים. כן, לך יש ספר של כוח. כן, אשר מוותרת על השינה בלילה עם כל הסיוטים ומסתלבטת 15 שעות. אוקיי. אז... אין לך לעשות עם משהו לקבל. אוי, לא הכנתי אינסביליטי. טוב, נו, נכין לך. אז אברוס יכול לספור לעצמו, אני מניח, 11 שעות? 11 שעות? בוא נראה, 7 ועוד, כן, 11. ואבריס צריך להסתפק ב-9. אחלה של התקדמות. אוקיי, אז אני ב-21 שעות. פתיחת התקדמות. אוקיי. בהצלחה רגנר בגיבול. ה-DC של... אוקיי, לרגנר יש 9 הזדמנויות. נהדר. ה-DC כרגע הוא 16. טוב, let's get it started, shall we? let's get it started. נזכור. לגלגל, טוב. לא רע.
הפוך ממה שאתה עושה בדרך כלל. רוצים שתגלגל כמו שגלגלת את ה-D20 היום כשהתנדבת. בדיוק. שור. אוקיי, אז רגע, אז... לא שמנו את זה כאן, נכון? אני אגלגל את זה מה-D&D Beyond, אני מאמין. בואו ננסה. נראה אם זה יעבוד. אוקיי. או, 16! 16? כן, אז עוד הצלחה אחת. ה-DC עכשיו הוא 14. 17. יש, 17. אוקיי, גלגול שני. 15. או, השלישי הצליח. 19. אז 19 מצליח, ה-DC עכשיו הוא 18. אולי, אמרת לך, מה שאתה צריך לעשות זה לגלגל טוב. קל. גאון. זה היה 4, 5, 6, 7, 8, אוקיי, זה מצליח. זה 9 לא. זה מצליח, ואז יש לו עוד גלגול אחרון לפעם הבאה. ב-DC 19. ב-DC 19, אוקיי, יופי. כן, אז אתה כמעט כמעט שם, אתה רוצה לתאר את ההתקדמות שלך היום? שור. ריינר פשוט עומל מול הדבר הזה, הוא מפרק את הדברים, ואתם רואים שכשהוא מפרק את הדברים, אז החלק שהוא מפרק נהיה יותר ויותר קטן, והוא כן מנסה להרכיב את זה מחדש בחלק אחר, ואז החלק עצמו שהוא הרכיב, כדי להבין בעצם את כל המנגנון, כבר נראה כמעט גמור למעשה, נשארו לו רק עוד כמה דברים שם שהם, הוא לא מצליח להסתדר, זה ככה, זה ככה, אבל הוא כבר, יש לו די את המבנה כבר גמור למעשה. אני חושב שעוד מעבר לזה, הוא מצליח באמת לפרק את הדבר הזה, להגיע ממש ממש פנימה, ובלי לאבד את החלקים, אני אתאר לעצמי אותו עובד ככה על סדין קטן של משי, וכזה, ואז לבסוף, מי שנשאר איתו עד הסוף כזה, רואה אותו עם פינצטה קטנה ועדינה, מוציא משהו בערך בגודל של גרגיר אורז, אבל כזה זוהר ופולסינג, ואתה בטוח שזה הכוח המניע, אתה פשוט עדיין לא בטוח איך זה עובד. אוקיי. מגניב, אני אעשה על זה גם אידנטיפיי אם זה נותן לי משהו. לא, זה פשוט, זה סוג של מנה קריסטל. אוקיי. שיר שואל את קוויל אם בספר החדש שהביאו לו הוא הספיק לכתוב את הלחש אידנטיפיי? אידנטיפיי, ביקשתם שיעשה את זה? אישיר שואלת אותו, כנראה יהיה לו מספיק זמן במהלך כל השעות האלה לסיים, אם הוא לא. אני חושב שזה לא יהיה מה שבעדיפות הראשונה שלו. בסדר, זה בחירה שלו, שיר שואלת. הוא יותר לכוון למג'יק ארמור ושילד, מג'יק מיסייל, מיסטי סטאפ, דברים כאלו. אז התשובה היא לא. משהו יותר הגנתי. סבבה, אז מחר הבוקר שיר תזכיר לעבור אוסן. יש לנו עדיין את היעלום פה בסק שלי. כן, אני אעשה את זה. אני צריך לגלגל קונסייב לשיר, DC 10. כן. אוקיי. עברתי DC 10. אוקיי. כשאתם הולכים לישון, אז... החלק הזה של המבוך יחסית שקט, אתם עדיין שומעים כזה, מפה זה נשמע יותר כמו פכפוך מרוחק, לא המולה כמו שקלוע שם הקשומת עבר מעל גשר מעל נהר. ולאורך הלילה אתם שומעים קצת, מה שנשמע כמו צרחות מעומעמות רחוקות, אבל כל פעם שאתם חושבים שאולי שמעתם משהו, אתם רואים את הגיס כזה ממש ווינסינג כמעט בכאב. אתה יכול לחזור על התיאור האחרון? לא שמעתי טוב? הגיפים בוכים בלילה. לא, הם לא. זה יותר כמו בזמן שאתם נחים, אני לא יודע אם אתם רוצים לעשות משמרות? שיר נשארת ערה כל הלילה, לא צריך משמרות. כמו כן, אני צריך גם לגלגל משהו, משהו פשוט ולא נורא חשוב. זה קורה בערך ב-2 בלילה, כשהאדמה רועדת שוב. ואני צריך לגלגל את זה.
כן, אתם שומעים, אתם מרגישים את הרעידות, הקומה רועדת, חלקים מהתקרה נופלים, אבל שום דבר גורם נזק. שיר לא ישנה, אז היא לא חולמת. ובמהלך הלילה, מה שאמרתי זה שמי שנשאר ער, לא יודע אם רגנר נשאר ער עד איזה שעה מסוימת, אבל יש מה שנשמע כמו מאבק רחוק, מאחורי כמה קירות, מעומעם, מדי פעם יש איזושהי צרכה שמהדהדת חלושות, וכל פעם שאתם חושבים שאולי קורה משהו רחוק מכם, אתם רואים את הגיס כזה קצת איזושהי אבית מנטלית, אבל הם לא בוכים, אתם רואים שאולי הם ככה מסתכלים אחד על השני ומחייכים כאילו משהו טוב כרגע קרה. רגע, אגב, לא נשאר עד מאוחר, כן? רגיל ללכת לישון מוקדם, לקום מוקדם. כן, שיר תשאל את נשיר או יאב אלקר, מה זה הדברים האלה? זה המנונים מתים או משהו? הייתם, זאת אומרת, נלחמנו בשני אליסידים אתמול. אתם לא שמתם לב לתהודה של המוות שלהם? שמתי לב שהם התפוצצו והשפריצו דברים כשפגענו בהם חזק מדי. זהו, שלאיליתידים יש סוג של פה, זה קצת טיפה יותר מורכב מזה, הם מסוגלים להפיק צלילים שנשמעים כמו שפה, אבל הם בדרך כלל מעדיפים לתקשר טלפתית. אז איך את חושבת שאת היית מגיבה אם למשל מישהו היה קורא אותך לגזרים? אז בערך ככה, רק טלפתית. אז הם כאילו, אתם יודעים כל פעם שאיליתיד מת. למען האמת, אם למשל אני הייתי הולכת לשם ותוקעת לאחד סכין בעורף, כנראה שזה לא היו מרגישים את זה, אבל התולעת ששחררנו עושה שם שמות, אנחנו נשמע את זה. מישהו ספר את זה? ספרתם כמה מתו? זהו, שברגע שאתם שואלים את זה, אז אחד הגיפים שמורים שם מרים את היד, ואתם רואים... React this one. אתם רואים שהוא הוא מראה לכם כזה ככה. שבע. אמרנו יותר מ-10 פחות מ-30 או פחות מ-10? אני חושב שאמרנו משהו כמו 30, לא? בין 10 ל-30 זה המספר. בין 10 ל-30 לדעתי. אוקיי. אז בערך חצי. בוא נראה כמה יישארו בבוקר. אנחנו צריכים גם לראות שאיפה, מה קורה עם התולעת, כי... בסדר, מקסימום תשלח אותה מהדלת, מהכניסה האחורית למישור שלה. כן, אפשר לעשות לה בנישמנט או משהו. יש מה שאנחנו צריכים, רגע, בוא נעשה רגע לונג רסט. אנחנו יכולים, אני גם רוצה להחזיר את קלו, אז אני יורד את המשאבים. אוקיי, אני אכין הפעם אינהנסביליטי. רגע, בוא נסמן. האם יש משהו מיוחד שאנחנו צריכים היום? חוץ מיכולת להעלים מהעולם הזה את התולעת, אני לא חושבת. אוקיי. כן, לא נראה לי שיש משהו מיוחד. כאילו, אלא אם כן יש לך קטע מיוחד נגד אליטידים. יש לך הגנה על המוח מהם? משהו כמו אינטלקט פורטרס? איך שלא קוראים ללחש הזה, שאני לא זוכר את השם בצורה? אני מחפש.
אגנר, unprepared spell. אגנר, יש לך, אגנר, יש לך, אני שואל, את freedom of movement? מה? דבר! freedom of movement? לא נראה לי, אני אבדוק, אבל לא נראה לי. freedom of movement, זה תוסח. יש לי, הוא לא מוכן. אני מקווה שאתה לא רוצה שאני אכין אותו, אתם גם ככה... אני אתה, תחליט בעצמך מה אתה רוצה להכין, זה קסם שיכול להציל אותך גם. איזה קסם? כי להתנתק. freedom of movement. freedom of movement. אנשים לא יכולים לשתק אותך. אוקיי, חכה רגע עם זה. אני אבדוק מה על מה אני יכול לוותר. אז יש אינטלקט פורטרסט לאברוס בכלל ב... לא מוצא את האינטלקט פורטרסט. אז אין. לא נורא. נסתכל אם יש לי בספרים, שזה יעזור יותר מדי, אבל אולי... אמור להיות לחש רמה 3, שיהיה לך יותר קל למצוא. אינטלקט פורטרסט? רמה 3? כן, לחש רמה 3. אפקאסט מאפשר לך פשוט יותר מטרות. תגידו, Cure Wounds או Aura of Vitality? על מה אני מוותר? על האורה הויטליטי תוותר לדעתי. אוקיי. יורון זה מצב חירום. צריך לשמור מצבי חירום. אוקיי, אז אני מכין גם את הפרינום אוף מובמנט. אלפים והדרישות שלהם. זה לא באתי בדרישות, אני שאלתי אם יש לך את זה מוכן. אתה עונה לי אפילו? אני לא יודע מה אתה עונה, מה אתה סלח לי, אני לא אמרתי לך. האלף החוצפן. אני לא אמרתי להכין, אני ביקשתי שתכין את זה, אני אמרתי שאני חושב שזה יכול לעזור לך אם תכין את זה כדי שלא תיתקע. אתה חושב שאני לא מבין את הפסיכולוגיות של האלפים האלה? אז יש לך אומר שגם לסר רסטוריישן יעזור, אבל זה רק אם מישהו אחר נתקע. שור. טוב, בכל מקרה אני מוכן, אתם מוכנים? כן, אני התכוננתי כל הלילה. אתם אמורים להגיד איי איי קפטן. איי קפטן. אוקיי. הכנתי את כל הלחשים, כן. מעולה, אז... למה אתה מתבלבל בדמות? זה הדמות השנייה שלנו שאתה אומר איי איי קפטן. אתה זוכר הדמות החלופית? כן, זה לא הדמות הסופי. זה out of character כמובן. טוב, בואו נתפקס. בואו נחזור לאין קרקטר. כמה נפלו? שבע? שמונה? כששאלתם, אז אחד הגיזים אמר רים שבע אצבעות, הוא ספר שבע. ועכשיו בבוקר עדיין שבע? זה היה במהלך כל הלילה שבע? כן. אוקיי. טוב, אז כמה זה האמצע בין 10 ל-30 פחות שבע? אברוס. 13. מה? 13. מה? אז יש לנו עוד 13. המקרה הכי גרוע, זה מ-23 ל-3. אוקיי, זה בסדר, זה מספרים טובים. אוקיי, יוצאים. סבבה, לבור? כן, אני אתן לכם שגיתם לא רוצים להגיע איתנו. הם רוצים להגיע איתנו? אני שואל אותם. אתם הולכים להצטרף אלינו, זה בסופו של דבר הקרוב שלכם שאנחנו עוזרים לכם. אתם רואים את יאבי קלארק, אני מסתכלת עליכם עם מורד הדרון, כזה... אנחנו. היא תגיד ש... אנחנו גם פתחנו לכם דרך מהכניסה האחורית שם, חבר'ה. היא תגיב... כמה אנחנו יכולים לתת לכם יתרון בקרב? היא תגיב לכם ישירות ב... למרות שאני לא יכולה... אני יודע שאני לא יכולה באמת לעצור את לשיר אם היא רוצה לעשות משהו מטומטם. אני מעדיפה לא להסתכן ולהקריב שוב את הסגנית שלי. אנחנו נחכה לתגבורת. אם מה שדבר המטורף שהיא רצתה לעשות הצליח, אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לחכות. אני נשמע לי כאילו אתם מחכים שהם יסתדרו חזרה במקום לתקוף שהם חלשים. בדיוק. אסטרטגיה צבאית מעניינת. אנחנו נחכה שתגיע התגבורת שלנו ותקווה היום מחר, ו... ברור. ואז ננקה את מה שישאר. תגידו, איך התמנונים מתרבים? אתם לא יודעים איך זה עובד. לא. איך הם קראו לזה? אני חייב רגע לבדוק. שיר, כשאבא תמנון ואמא תמנונה... ממש לא. לא, זה ציפורים ודבורים. אתה רואה שהיא אומרת שזה לא נכון מה שאתה אומר?
דרך אגב, רעיון... לא סיימת את המשפט. רוצים להרחיב את המשפחה, אז הם עושים דברים מסוימים. כן, השם המדעי שאוהבים להשתמש בו זה סרמורפוזיס. מישהו הופך לסרן בצבא? זה לא נשמע הגיוני. שואבים לו את המוח. אז הוא הופך לסרן. זהו, ש... מה ש... אבורוס אולי ידע את המונח הזה, זה משהו מאוד מונפץ כנראה, זה כשמשהו משתלט לך על המוח והופך אותך למשהו אחר. אבל היא תמשיך להסביר שאתם אולי חושבים שכל גזע מתרבה בצורה אתם יודעים, אבל לא. האליטידים הם מפלצות מעבר למרחב, ואיך שהם אוהבים לעשות את זה, זה להחדיר כל מיני, להחדיר כאלו טפילים בתוך המוח שלכם, שאוכלים אותו מבפנים ומשנים אותו לאליטיד אחר, תוך כדי שמשנים את הגוף. זה לא תהליך נעים, ו... זה תהליך ארוך? הוא בדרך כלל, הוא יכול לקחת כמה ימים עד כמה שבועות. תזכרי לי, כשאת אומרת שהם בין המרחבים, את מתכוונת שהם לא מהממד הזה במקור, נכון? לא, גם אנחנו לא. אוקיי. יש להם יכולות להשתגר בין ממדים? אולי, נראה לי שכן. כן? אז זה אומר שאם נחזיר אותם לממד שלהם, הם יוכלו לחזור לכאן בקלות? באיזשהו שלב, כנראה. טוב, אוקיי. השאלה אם הם ירצו, אם המושבה באמת תושמד, לא תהיה להם יותר מדי סיבה. אבל אם יש להם עבדים, יכולים להגדיל את הצבא שלהם. זהו, אבל שאם יש להם צבא, אז הם פתאום יכולים להגדיל את כמות האיליטיד. זה נכון. אז למה אנחנו לא... כי אתה פשוט נחר אומרת, בוא נחכה לתגבורת ונקווה שיהיה בסדר. אתם שחררתם את התולעת העצומה שלהם בתוך המושבה שלהם, נכון? אנחנו לא יכולים להתמודד עם זה. עם מה, עם התולעת? עם התולעת ואו עם אלו אליטידים שנשארו שם. אוקיי. התוכנית שלי כרגע היא פשוט לזרוק 20 מטבעות שפשוט ילכו קדימה ויתקפו. מה דעתכם? גם אני וגם רגנר נטיל את האנימייט אובג'קט והם ילכו מקדימה וירביצו לכל דבר מולנו. עכשיו אני חייב לשלוף אנימייט אובג'קט. למה לבזבז מטבעות? יש אבנים. כי מטבעות, אפשר למצוא מטבעות מכסף, ואז הם עושים נזק גם ליצורים שהם עמידים. האם אליטידים אנשי זאב? שיר, את צריכה לדעת שכשאת מגיעה למקום מסוים, את לא יודעת מה יש שם, ומי עוד יכול להיות. אז למה לא להיות מוכן אם זה לא עולה לנו שום דבר? אנשי זאב אנחנו אומרים לחסל בקלות, לא צריך לבזבז לחש כזה, אז אם ישרדו זה לא נורא. את יודעת שיותר מאנשי זאב יש להם חולשה לכסף, יש עוד הרבה מפלצות אחרות שהן גם כמו מי? כסף יכול להשפיע עליהם, כמו למשל יצורים היברידים אחרים כמו ווירדוג ווירקט ו... זה אותו דבר. ווירשארק. לא, כמובן שלא. הם סוגים שונים של... פגשת ווירשארק? היית בים? אני לא פגשתי אותו, אבל שמעתי סיפורים. בכל מקרה זה לא הזמן עכשיו למעשיות, אנחנו צריכים להתקדם. רגע, אז מה דעתך על הרעיון? אני חושב שזה רעיון טוב ויפה, אפשר להטיל את זה כשנראה אויבים, אבל... נראה אויבים, הכוונה. שנהיה כאילו... כן. באסטרטגיית... אני מאוד אוהב את הקסם אנימייט אובג'קטס, זה קסם שלא פעם מוכיח את עצמו. כן, אני אשמח. אז מי רוצה, אז שיר מוציאה את השקית וכזה חושפת את היהלום, מי רוצה לזהות את זה? אני אזהה את זה. אני אדנטיפיי על היהלום. אוקיי. רגע, שנייה, לכל הדברים האלה יש סטרנגת מוגדר, דקס מוגדר, קונסטיטושן 10, כל השאר 3 וקריזמה 1. אוקיי. אוקיי, אתה מטיל אדנטיפיי. אפשר להשתלט עליהם, כי זה מטבע. also it's a tiny creature.
Indeed, and we like tiny creatures. שמשום מה הם הכי חזקים. כן, הם נכנסים לכל חור. כן. אתה מזהה את היעלום, הוא לא קסום, הוא פשוט יעלום. אוקיי, רגנר, כמה הוא שווה? כמה היעלום שווה? כן. 25,000 מטבעות זהב? דם, ניסיתי. 1,000 מטבעות זהב? לא. 500 מטבעות זהב? לא. תגיד למעלה או למטה? לא שוט. תהיתי קיוויתי שאולי הוא יגלגל, לא יודע, ג'ולרס קיט או משהו, כי זה יותר תחום שלו. לא, לא, אני אמשיך לנחש עד שאני אצליח. במיוחד כי אין לי ג'ולרס קיט. אם כבר שיגלגל רליג'ן, כי הוא כהן והוא אמור להכיר את הרכיבים שלו לקסמים. החלטה שלך, מה אני מגלגל? לא, תחשוב, כהן מסתכל על יהלום, זה יספיק לי לחמש אחיות. קלריקים מעריכים יהלומים לפי כמות הקסמים יכולים להטיל מהם. למה למת? זה רעיון מעניין, למה אתה משווה את זה? יש לי יהלומים אחרים שאני יכול להשוות, נהיה לך איזה יהלומים יש לי. זהו, השאלה אם אתה משווה את זה ל-Revivify, ל-Raise Dead? זהו, אני מניח שאני אעשה את זה להכל, כן? גם ל-Revivify, גם ל... אוקיי, תראה, יש לי יהלום אחד. בוא נגיד זה ככה, Greater Restoration זה דורש 100 להטלה, נכון? גלגל נייצ'ר. שנייה, תקשיב, יש לי יהלום אחד ששווה... יש לי יהלום אחד ששווה 100 גולד. ויש לי שני יהלומים ששווים 300, אז אני אשווה לשניהם. אוקיי, בוא נזרוק רליג'ן. הוא משמעותית יותר איכותי. הדבר הזה... הדבר הזה... יחזיק לך 10 רייז דד. 10 רייז דד? יס. 5,000? רייז דד שווה... רגע, רגע, אני אשלוף את זה, זה היה כתוב לי פה? אני חושב שזה 500, אז זה 5,000. אם אני זוכר נכון. אני מקווה שאתה זוכר נכון, אני מחפש את זה בדיוק. לא קריאייטר דד. כן, צדקת, זה 500. רייז דד? זה יהלום של 5,000. 5,000? אוו, נייס. גימי, גימי, גימי. מלך תמיד נייט? ורגנר מוכן לטחון אותו להפקה בשביל הטלת לחשים. כמובן. אבל אם לא יהיו לחשים שצריך להטיל, טוב נו. מי יותר טוב לשמור על יהלומים מגמד? אוקיי, אני חושב שהכנתי לך מטבע. יש אלמנטל. הכנת לנו מטבע, למה ככה? נכון. יש מטבע, יש... רן, שים לב, יש מטבעות של רגנר ויש מטבעות של אברוס, לשניהם יש את הלחש. אתם תחלקו. אנחנו נחלוק בו, אין בעיות. תחלקו במטבע. פשוט תצבע לנו אותו בשני צבעים שונים, זהו, זה הספיקה. You can tint it. You can tint it if you want. Oh, yes, sure, we will. העניין הוא שאנחנו רוצים לשכפל אותם כשאתה מעביר, ואז ישר יהיה להם את הצבעים, אז נראה לי עדיף לעשות את זה בו. אבל בשביל זה אתם תצטרכו לרן לבקש להעביר את השמות הרנדומליים למספור מ-1 עד 20, ואז תוכלו לומר 1 עד 10, של אברוס, 11 עד 20 זה של רגנר, ואז יהיה קל. או שאתם יכולים לקחת אחד לכל אחד. כן, אחד לכל אחד, זה לא משנה. ואז להשתמש בו כמה פעמים שאתם רוצים. אוקיי, אבל זה טוב שיש טוקנים נפרדים, כי הם נמצאים במקומות נפרדים ולכל אחד יש HP שונה, בגלל זה זה די חשוב שהם יהיו נפרדים. לא, אני מניח שאתם רציתם טייני. כן, אבל טייני מזמן 10 אובייקטים. 10. אז מה שאמרתי, תיקחו אחד ותשתמשו בו 10 פעמים. לא, אבל אנחנו רוצים להגיד את המיקום של כל אחד מהעשרה. רוצים מיקום, רוצים HP. כן, אנחנו צריכים אותם בנפרד. כל אחד ממיקום שונה, יש לו HP שונה. אתם תתמודדו. רן, וואי. מה? טוב, אני אבדוק אם אפשר לשכפל את הטוקן הזה ברגע שתשים אותו. לא, אפשר לשכפל, זאת לא הבעיה. השאלה, בוא נגיד, אם הוא מושך... הנה, שכפלתי את רגנר. אבל השאלה אם השני הרגנרים האלה? יש HP, יש HP בר נפרד, כן, או לא? כן, יש. יש, כן, אוקיי, בוא סבבה. בוא נבדוק. הנה, נשם לזה 70. לא, סליחה. זה הוריד עם רגנר, אם רגנר זה לא יעבוד, לא. כי רגנר הוא linked token. ספציפית, במיוחד. ואלה לא linked, unlinked, אז... טוב.
סבבה. אז הם כן יפעלו. כן, אבל הייתי אומר באמת, כשאתם יוצרים אחד כזה, אז באפירנס תנו לו איזה טינט קולור, לא יודע, של אברוס יהיה כחול. אני לא יכול למחוק אותו. כן, אתה לא יכול למחוק טוקנים, אין לך הרשאה. למה? אז יש לי הרשאה ליצור, אבל אין לי הרשאה למחוק. אוקיי. גרייט. אתה יכול למלא את העולם ברגנרים, אבל לא להיפטר מרגנר אחד. אוקיי. ברגע שאתה עושה את זה, זהו, אין דרך חזרה. טוב, בואו נתקדם. יאללה, אז יוצאים. ברגל או צ'יגור? כשאתם בדרך, כשאתם אומרים יוצאים, אז כזה תורים ככה את קווין מרים את היד מאחורה. מצאתם לי כבר דרך לצאת מפה או שאני עדיין מחכה? אנחנו מחפשים פה שער במושבה שלהם, ואם לא נמצא פה אנחנו נצטרך לרדת לקומה מתחת למצוא לך שער. הוא לא אומר דבר, הוא פשוט מצביע לכיוון השער שיש פה בחדר. כן, דרך כפפה מיוחדת בשביל זה. אוקיי, אתם מוצאים דברים, זה חלק מה שאתם עושים, לא? כן. מה? חלק מה שאתם עושים זה למצוא דברים, לא? אם אתה רוצה לחכות... כן, האם ראית שמתנו כפפה מיוחדת? לא יודע, יש לכם תיקים וחורים ו... נהדר, האם ראית את זה שמצאנו? כי אם היינו מוצאים, היינו כבר שולחים אותך, אנחנו לא רוצים לסכן אותך. אני איתכם חצי יום. לא, אתה איתנו יום וחצי. אתה איתנו לפחות שתי לילות. יום וחצי, כן. יום וחצי. אוקיי. לא, אתה שלושה לילות איתנו. למה? הוא לא היית... נכון, הוא היית... למה? אנחנו ישנו שני לילות בקומה מעל, ועוד לילה פה. נכון. שלושה לילות איתנו. כן. אז יומיים וחצי. אני לא מחכה לך בתיקים. נכון, ואנחנו לא רוצים לסכן אותך. אנחנו לא רוצים לסכן... אוקיי, הסיפור הוא שלא מצאנו את זה עדיין. אתה יכול לחכות לנו כאן או לבוא איתנו. בחירה שלך. כאן זה יותר בטוח מללכת איתנו. כאן זה יותר בטוח, ואתה יש לך זמן להעתיק לחשים. זהו, הוא מסתכל על הספר שלו וככה, מסתכל על... אברוס יכול לראות, להבין שהוא הספיק למלא אולי 10 דפים מתוך 100? אולי? ומסתכל עליכם... ואתם רואים שהוא חושב כזה להישאר פה איפה שבטוח ויש הרבה שומרים, או ללכת איתכם לתקוף מושבה של ליטידים. אני חושב שנשאר פה. אוקיי, אז אם נמצא משהו, אנחנו נודיע לך, הכל בסדר. או שתישאר פה לנצח, מי יודע. לא נשכח אותך. אנחנו לא נשכח אותך, אל תדע. כן, אז בשביל הזאת, אתם רואים שכבר שאתם רואים את זה, אתם רואים את השיר ככה מסתכל על פלסטדים, וכל שאר השומרים גיפים כזה. יש לו יום. לשיר, תצטרפי אלינו. היא מסתכלת על, על הקצינה שלה, והקצינה שלה כזה... אני חושבת שיש דברים שאני צריכה לעשות פה. טוב, בסדר, אז יאללה, אנחנו מבזבזים אור מהרה. לדרך. אור. זה לגמדים, תמיד יש פתגמים מוזרים. קדימה, אני הולך ברגל, לא צריך להשתגר הפעם. ערן, אתה יכול לשים אותנו חזרה בחדר עם הכיסאות? זה נכון איפה שאנחנו רוצים? בחדר חדר עם הכיסאות? לא, אני רוצה שתלכו קצת. נלך קצת. יאללה, אז בואו הולכים. הופה, היי, הופה. נלך כולם. יש כניסה מלמטה. איך, מידד. כן, פה, יש עוד דלת. נלך כולם. כששיר יוצאת החוצה למערה, איפה שיש את כל המרחץ הדמים, יש פה את הגית'ים שעומדים בחוץ ושומרים, ואתם אכן רואים כמה גופות חדשות כתמי דם על הרצפה. היצורים שאתם רואים, recently slain, הם נראים כמו איזשהו אורק, רק גדול יותר. הם נראים כמו אורקים, רק גדולים יותר. איזה צבע הם? רגע, איך הם נראים? כמו אורק, רק גדול יותר. באיזה צבע זה? זה יעבוד? הכחולים? כן, הצבע שלהם יותר כחלחל מאשר... אורקי מערות. שיר מצביע... זה אז השאלת, מה זה? מה זה אורק מערות? זה אורק שחי במערה. זה אורק שחי באנדרדארק. כשאת מצביעה לכיוון אחד הגופות, אז הגיד שעומד פה ליד עושה כזה... ופולט משהו בגיזק. הוא כזה מסמנת לו כאילו מצביע עליהם, מסמנת כזה עם יד משוגעים? כזה סימן שאלה.
לא, ססי אני כזה, הוא עשה לי תאם משוגעים. אתה הרגת אותו? טוב, יאללה, בואו נמשיך. שיר מסתכלת על הנשק שלהם. מה הסייז קטגורי של הנשק של הגופה? הסייז קטגורי של הנשק של הגופה? זה גרייט אקס, הוא two-handed, הוא גדול. אבל זה משהו שמתאים למדיום קריצ'ר. מדיום קריצ'ר יכול לשלם בזה, כן. הם נחשבים מדיום, אבל החלק הגדול יותר של המדיום. הבנתי. טוב. אופר מדיום. מה זה פה הדלת הזו? או, שוב מישהו שואל שאלות מעניינות. איזו דלת? נראה לי שזה פה, זה נראה לי הכניסה הראשית. כן, יש שם דלת. היא נראית כאילו היא עשויה מ... עץ אבל מאוד מחוזק ומסוגר במתכת. לפניה יש שבעה יתדות בולטות מהאדמה בערך בגובה החזה. על כל אחד מהם יש ראש של מיינפלר שנראה כבר די רקוב, והטנטקלס שלו נראה כאילו מחרסמים כבר אכלו אותם. כל הראשים פונים לכיוון הדלת, וכן, הדלת סגורה, ולמען האמת, ואתם יכולים לראות את זה מכאן בלי בעיות, משני סדים של הדלת, על הקיר, איפה שהבנייה מתחילה על הקיר המערה, ממש מליד הדלת, יש שני לוחות מתכת, בערך בגודל קוף יד. אם אני לא טועה, זו הכניסה הראשית של האליטית. הגיפים אמרו לכם שזאת הכניסה הראשית של האליטית. הם רוצים שנבדוק את זה? את הכניסה הראשית? כן, הלוחות האלה נראים לכם כמו חורי ירי או כמו משהו, או כמו רפילות לחץ? ערן, מה זה נראה לי? מה נראה לך מה? החריצים של המתכת. לוחות מתכת וגודל יד. לוחות מתכת. גלגל פרספשן. שור. You need to be up close to read it. Natural 20. מצוין. אתה מתקרב, מסתכל על זה מקרוב, אתה רואה שמאוד מרחוק, זה באמת נראה כאילו פשוט לוח אחד של פלדה או כסף. מקרוב אתה יכול לראות שיש יש חרכים בלוח הזה. יש... איך זה אמור לעבוד? לא, תיקון. זה נראה כאילו בדבר הזה נגעו הרבה. הצבע המקורי שלו כבר כמעט לא קיים חוץ ממש בקצוות. זה פשוט כמעט מבריק. ויש שם המון המון כתב מאוד מאוד קטן, כמעט כמו ברייל. אבל בשום... סט אותיות שאתה מכיר. אני אגיד לכם שיש כאן פשוט כיתוב שאני לא מכיר. אבל אתה כן יכול לזהות שזה מורכב מארבע שורות של משהו. אבורוס רוצה להבין שפות אחרות? אתם רוצים לתת לי 10 דקות להבין שפות אחרות? כן. שור. תתרחקו אז מהדלת. אוקיי. אוקיי, אני אשאיר לך פה את האור, אבל אני לא בדיוק יכול להשאיר את האור, כי אין לי טוקן כל שנה. טוב, אני אטיל Comprehend Languages. אוקיי. אתה מטיל Comprehend Languages ומסתכל על זה מקרוב, אני רוצה שגם תגלגל Intelligence Check. נעשה, אני לא מצליח לתת את ה-Comprehend, אבל בוא נגיד ש... זה תוך כדי אפקט, אוקיי. זה האפקט, סורי. כבר יש לי את האפקט הזה כנראה. כן, למרות שהוא אמור לפוג אחרי... כן, בסדר, לא משנה. 19. אחלה, זה די בדיוק כמו שאתה צריך. זה היה מגניב אם לא הייתה נכשל. הכתב מדבר בסוג של שיר חידה כזה, אני לא צריך להמציא את זה, אבל... זה מתאר סוג של ריקוד,
אבל סוג של ריקוד עם ארבעה דברים שהם דבר אחד. ואתה עושה את ההיקש מאיך שהלוח הזה נראה, מהכתב המוזר, מהתיאורים האלו, שהכתב הזה מסביר מה צריך לעשות עם טנטקלס ללוח כדי לפתוח את המנעול. עם טנטקלס? כן. הבנתי, טוב. אני אומר להם, צריך טנטקלס בשביל לפתוח את הדלת הזאת. אין לי כאלה, בכניסה האחורית? יש לי את זה, רגנר אמר עם וואראמר. יש לנו ראש של אחד מהם, לא? שלא. כן, אבל הוא... כן, יש לנו את הראשים שלהם על ספייקס כאן, כן, אבל... לא, יש לי גם ראש אחד, אבל הוא די קשיח, הוא... זהו, אתה יודע שזה סוג של תנועה מאוד מדויקת, מין כזה, ככה, רק עם טנטקלס. כן. בכל מקרה אני לא בעד להתחיל לגעת בגופות האלה ול... עזוב, אז יאללה, כניסה אחורית. בוא נראה מה היה סוף המקוטע שלנו. אוקיי, היית מקוטע עכשיו, או שאני התנתקתי? לא, הוא היה מקוטע. אוקיי. כן, אוקיי. אמרתי, בוא נראה מה סוף המקוטע שלנו. שוב, היית מקוטע. אמרתי, בוא נראה מה סוף המבצע. אוקיי. רגע, בואו רגע ביחד אני אביא אתכם ישירות לחדר עם הכיסאות. נחסוך את החלק הזה של המסע. רגע, אז איפה כולם? תן לי רגע. אל תיגעו בכלום, אני אסתדר. אוקיי. כן, אז אתם הולכים... למען האמת, אני רוצה לתת לכם אפשרות, אז... כשאתם מגיעים לכאן, אני חושב לתוך המערה העצומה הזאת, אתם רואים שיש עוד כמה חלקים בה שלא הסתכלתם, אם אתם רוצים. שנראה אם מישהו ברח לכאן? אני... כן. טוב. נעשה סיבוב. שור. כן. טוב, בוא נמשיך מפה ואחרי זה מלמעלה. כן, זה גומחה עולה בערך בגובה של 15 פיט. ואתם מוצאים את דרככם למערה, ובסוף המערה הזאת יש חדר פתוח יותר גדול, בערך גובה של 30 פיט, ובמרכזו עומדת קשת מאבן, ועל ה... לא, סליחה, זה קשת שנראית שהיא בנויה כמו הקשת שראיתם אצל המקומה עם הדראו המינוטאורים, פשוט שתי אבנים ועליה עוד אבן, עליהם עוד אבן, ועל האבן המונחת למעלה חרוט משהו שנראה כמו חץ. אוקיי. יש לי בולטס, נראה לכם זה יפעל? חכו רגע. לא, סליחה, אני מתקן. יש ציור של חץ כשלידו בכיוון החוד נראית כמו, יש סטיק פיגר. סטיק פיגר. חץ עם סטיק פיגר? כן, אם אני אנסה לצייר את זה, זה יהיה מין דבר כזה. חץ מצביע או חץ של קשת זה נראה? נהיה כמו חשר קשת כזה עם זנב. אוקיי, אז שנפתח את השער, אבריל, את בסדר אם לחטוף שנייה חץ? כן. אוקיי, אז סתם. אז שיר שולף את ההנד קרוסבו שלה, ועומדת כזה בצד כדי לכוון על אבריל. יופי רן, תראה מה אתה גורם לי לעשות, אתה לא רואה אבל... לא רואה את הקשקושים שלי. אתם עושים את זה ככה כשפשוט עומדים ליד? לא, השאיר את... רגע. אני רוצה שכחו להתרחק, חברים. רגע, כן, כן, בואו תתרחקו רגע. כן, אבל אני יכול... כן, ושיר תירה פשוט באבריל חץ. עם ההנד קרוסבו שלה. אני מניח שאבריל לא מתנגדת. לא. אז גלגלת כפה? כן, זה יפגע. למרות שאני לא מבין את זה, ה-AC הוא 18, למה זה לא פוגע? אני לא יודע. אני גם לא יודע למה זה גלגל ביתרון אוטומטית. אבל הנה, שבע נזק לאבריל. יכול להיות שהוא אולי עדיין סופר את ה... יכול להיות שהוא סופר טווח. לא נורא, שבע נזק לאבריל.
כן, אז שירי מנסה לכוון ככה, רצידה לא לפגוע בשום דבר חיובי, חצי חס לך לכתף, תכתף את זה שבע נזק. כתף זה לא חיובי? לא חיוני. מוציא את החץ, כן, הכל בסדר, שינק. נמשיך. שום דבר לא קורה. טוב, תנו לי 10 דקות לאידנטיפיי. אוקיי. אולי צריך באמת חץ וקשת. אני הולכת רגע לגופות לחפש שם. איזה קצת איתך מישהו, אל תהיי לבד. אוקיי, אברי, בוא נלך לך. ואני אקח 10 דקות לאידנטיפיי. אברי, אז נשאיר אותם פה ללמוד את זה, ואנחנו נחפש קשת וחץ בגופות. אוקיי. בזמן שהוא עושה את זה, אני רוצה להשתמש בפיצ'ר הזה. מה זה זה? לפי ההיסטוריקל נולדג' when you enter ruin or dungeon you can correctly ascertain its original purpose. כן. אני פשוט תוהה אם אתה יכול איכשהו לעשות רק את ההיסטוריקל נולדג'. לא. זה כל הדבר הזה. פשוט תיצור פיצ'ר בשם היסטוריקל נולדג' על דף הדמות שלך ואז הוא ישלח רק אותו. כן, פשוט עשה איזשהו פשוט פיצ'ר של היסטוריקל נולדג'. אז מה השאלה שלך? What its original purpose? זה שער של הלסטר, you know this thing. אוקיי, רק מוודא שזה לא איזה משהו אחר. זה סתם גורם לנו לחשוב שזה שער. תחשבו, זה סתם משהו בנוי כאילו שער. גרגל investigation ביתרון. לא, סליחה, אתה מגרגל investigation עם expertise, נכון? investigation? לא, אין לי expertise לצערי. לא, כשאתה עושה דברים כאלו. לא, זה היסטורי עם אקספרטיז. הוא מקבל בגדול. כן, אבל זה יותר רלוונטי לאינבסטיגיישן. זה גם אינבסטיגיישן עם דאבל פרופיציה. אתה רוצה לזרוק אינבסטיגיישן? ומה, אני כן מעדיף, אני כן... תסלחו לי, תגידו לי אם אתם לא אוהבים את זה או לא, אבל אני קצת חשבתי שאני אוהב את הרעיון של האקספרטיז די ב-Advanced 5th Edition, ועל כל דבר שקיים, שתורם לכם, אני בא פשוט לתת לכם אקספרטיז די, ואם אתם חושבים על טקטיקה מגניבה, על איזשהו פתרון יצירתי, זה יהיה אדוונטג'. אוקיי. אז לא, אני פשוט חושב לראות אם זה באמת בנוי כמו הדברים האחרים, ארכיטקטורה והכל. אז גלגל אינבסטיגיישן עם עוד תקופה רבה. אוקיי, מגניב. אז D20 פלוס 4 פשוט. לא, עם עוד תקופה 4. פלוס 1 D4. רגע, האינבסטיגיישן שלך זה 0? כן. אוקיי. נראה לך כמו שער של הלסטור. 19. כן, נראה הגיוני. המבנה, כבר ראיתם גם את העיצוב הזה, למרות שהעיצובים שלו קצת משתנים, יש איזשהו רמז מטומטם עליו שאומר לכם מה צריך לעשות. אוקיי. נשמע בדיוק כמו רגנר, זה רמז מטומטם. אי אפשר פשוט לכתוב את זה בגמדית כמו אנשים מתורבתים. זהו, שאני חושב שזה משהו שאת... אתם כבר צריכים להיות מסוגלים להסיק, אם לא כבר חשבתם על זה, שהשערים האלה בנויים באמת, אפשר להבין שהם של הלסטר גם מהעובדה שאיך שצריך להפעיל אותם, זה נבזי בכוונה. לא רק שמצליחים לפתוח אותם ועוברים דרכם, רק להבין איך פותחים אותם, זה גם נראה כאילו מניאק תכנן את זה. מסתבר שבולץ לא מספיק בשביל להיחשב כחץ. לאן שיר נעלמה? רגע, זה מה שהבנו מהזה? לערימת הגופות שיש מחוץ לבסיס של הגיב, לחפש אשת וחצים. אין להם. האידנטיפיי, זה מה שהאידנטיפיי אמר? רגע. שצריך חץ וקשת? רגע. אין לאורקים האלו חץ וקשת, יש להם גרייט אקס וג'אבלינס, כן. יש שם מלא גופות, ערן. נכון. היא תחפש על כל הגופות. אין שם שום דבר, דעתי זה אקשולי סלווג'יבול. כנראה שאגיף אחרי כל פעם מנקים פה. ה-Identify אומר לך שבשביל להפעיל את השער צריך לראות חץ דרכו שיפגע במישהו. קורא לנו בקשר הטלפתי, תחזרו. חוברים. כן. טוב, אז שיר תחזור רק רגע, אני בדיוק פתחתי את הזה של הבור לראות אם שכח, אם כתוב שם קשת. לא, יש נשקים, הרבה נשקים אחרים, אבל לא קשת. זה
זה רשום, צריך לראות אירו או צריך לראות אירו או בולט? להבנתך אפשר גם וגם. אוקיי. זה יכול להיות מה זה ספציפי, זה צריך לראות בולט. כי זה סתם להתעלל במישהו כזה שקורא חטא בולט. אבריל, את עוברת לצד השני של השאר? וואו. כמה דם של אבריל אנחנו מקריבים. תורידי ממך את הרקלס, אתה כבר... זה כבר לא עובד, זה אקספרט. זה כבוי. אני רואה את הסמל עליה. רגע אחד, למה אנחנו עושים את כל הניסויים האלה על אבריל? למה לא עלייך שיר? אתה יודע להשתמש באנד קרוסבום שלי? לא, רגדר, אני חזקה, אני יכולה לקחת את זה. אתה יכול לקחת לנסות אם אתה רוצה. אין לי בעיה. שור. לי יש סיכוי יותר טוב ואני כן יודע להשתמש בקרוסבום, אבל יאללה רגנר. רגע, אנד קרוסבו זה לא אותו דבר. אנד קרוסבו, כן. שיר מביאה... יש לי קרוסבו, לא אנד קרוסבו. שיר מביאה לרגנר את האנד קרוסבו שלה, אבריל, בואי, ניתן לו לנסות. זה עובר את מאחורי השאר. אז הוא מנסה להחזיק את זה, נראה לי שזה קצת מגושם כזה נראה, אבל הוא מנסה להחזיק את זה, ואז מכוון ופו! רגע, לך... זהו, אין לך מרשל פרופישנסי, יש לך סימפל ודברים מסוימים. לפחות תעמיד את עצמך בנקודה הגיונית, שחר. כן, רגע. אז רגנר יורה בשיר, אוקיי. לא, אתה צריך להיות בצד השני של השער, צריך עוד דרך בשעה שיש... וגם לא להיות יותר די קרוב אליו, כדי שהוא לא ייפתח עליך. אל תהיה קרוב לכל שער, לך אחורה. נקווה שזה רחוק מספיק. טוב, יאללה. אז תגלגל דקסטריטי צ'ק. אוקיי. That's going to be great. ביתרון, כי היא לא זזה. אבל נניח שעדיין לובש את השריון. כן, כן. אוקיי. רשום לפגוע או צריך לראות? די. אברוס. רגע, למה זה לא זרק ביתרון? נזרק עוד פעם. אברוס, לראות או גם לפגוע? וואו. צריך רשום מה שאירן אמר, לפגוע במי. רגנר כזה ככה, אתם רואים ש... למעט, איכשהו הוא מחזיק את זה כמו ש... איזה פשוט יש לך? הוא מחזיק את זה על הצד כמו קשת רגילה? זהו, לייט קרוסבור הוא סימפל, אז הוא ככה תראה אותו כזה מחזיק את זה ככה, כזה מנסה כמו... אם כל זה אמור להיות לי פרופישנסי. עם לייט קרוסבור. כן, שיר מביאה לך את ההנד קרוסבור שלה. אז הוא מחזיק את זה ככה עם זה, וזורים לך, זה לא בדיוק מועיל לכיוון, ואז הוא כזה טינג, והחס כזה פוגע באחד האבנים שבצד ונופל לרצפה. אני פשוט מדמה את רגנר כזה, מנסה להיות גנגסטר, וכזה מנסה כזה על הצד. שיר מוסרת לרגנר עוד חץ עם המייג' הנד. שוב, אוקיי, אני אצליח עכשיו. אוקיי, לקח לי רגע לכוון את זה, זה לא היה מקוין. אלון, תזיז את המיקרופון שלא יהיה בדיוק מול הפה שלך. וואו, ביתרון, יצא לי 9. אני חושב שזה כבר, זה כבר חשוב, נסה ככה למתוח את החץ, נהיה כזה, והוא כנראה עוד איכשהו עדיין נחזיק את ההדק, וברגע שהוא עוזב זה כזה פינו. מה זה הנשק הסטני הזה? רגנר, אתה נותן לי לנסות. בוא תן לי לנסות. זה סימפל קרוסבו. זה לא סימפל קרוסבו, זה קרוסבו שהגיע מהניין הלס. קח את זה. רגע, שיר כזה, שיר כזה. רגע, זה יפריע. זה ככה מורידה את המגן הצידה כזה. היא עושה מיינר אלוז'ן של מטרה. לכאן, אתה מכוון. חיצים זרחנים של כזה לאמצע. זהו, שאם לא טועה לאלפים אין הכשרה בכלל בקרוסבוז, רק בבוז. לא, יש לי הכשרה בקרוסבוז. קרוסבוז לייט. כקרוסבוז לייט וויזארד, כן. כוויזארד. אז גם כזה, אתה מנסה להבין איפה מחזיקים את הידית, וגם כזה... מכבד גבוה, ואני רואה את... זרוק ביתרון. שיר כזה, נסתכלת על החץ. רגע. הנה. 19, סליחה. אוקיי. אז כן, זה כזה. תן לנו את הנזק. כל הכבוד אברוס. מה נזק זה? קושש, לא? אני... כן, זה D6 אם אני זוכר נכון, אני רק מוודא. אוקיי, אז תן לנו קושש. אז כן. קושש פלוס דקסטריטי מודיפייר. אז 9 נזק. יפה, הרגשת טוב. איזה... אז... שר יקר. 9.
אז באמת בסוג של סלומו שאנחנו רואים ככה את אבר עושה פידלינג עם זה, והחץ עובר דרך, בתוך השער, דרך הקשת, פוגע בשיר, באיזשהו מקום רגיש בשריון, וכזה, ופחות או טיפה, כמה טיפות של דם עפות, ו... אז בכלל, זה כזה, שיר מכוסה, הכתפיים שלה מכוסות בכפור, וגם קצת על הידיים ועל החזה, וזה פשוט... והחץ נשבר יחד עם חלק מהקרח. השאר לא נפתח. לא נפתח? לא. אבריל, אני אקח את הקשת, אני אורה, ואחלכי לצד השני. אין לי כוח לשטויות שלהם. היי, תראי בי, אם כבר. אתה יותר משוריין ממנה, והיא יכולה לסבול הרבה יותר התעללות ממך. פיין. אם זה מה שאתם רוצים. כאילו גילינו איך לפתוח את זה, אנחנו רוצים לנסות לראות אם זה עלייה למעלה, כי אנחנו צריכים לחסל את האילתיד. רק אומר. כן, אני יודע. כן, אז הפעם זה כזה שינק, זה נכנס לאבריל בגוף, ודם קצת משפריץ, נופע על הרצפה, וזה נפתח. אתם רואים? פשוט. וסדרתי כפתור שעושה את כל האפקטים. אבריל אומרת, אתם רואים פשוט, בזמן שהיא נשאבת לו פה לשער. ויש דבר צבעוני על הרצפה עכשיו. כן, כי השער כזה, והוא מקרין קצת אור על הרצפה, מוסטגית. שיר שולחת את המייג' הנד שלה ליד אבריל, את יכולה להחזיר לי את הבולט שלי בבקשה? רגע, אז אנחנו עושים סוג של פריז פריים על השער נפתח, ואלון תזכיר לי רגע, מה הדבר האחרון שג'זירה אמרה לך שאתה זוכר? נכון, בוא נראה. אל-ג'זירה. אי, סוף סוף. אנחנו לא מקשיבים לאל-ג'זירה. בוא נראה. אנטישמית. בוא. וואי, לקחנו איזה שנים למצוא שער עובד. גם נגלה אם הוא עולה או יורד. כן. היא אמרה משהו כמו, כל הכסף והזהב שלי עומדים ברשותכם. כאילו, רשום לי רשמתי את השאלות. כאילו, שאלתי את השאלות לגבי... כאילו אמרתי לה שאני רוצה לדעת איך היא הגיעה למצב הזה. היא לא ענתה הרבה, היא הייתה חייבת ללכת פעם קודם. נכון, אז אמרתי, היה לי רשימת שאלות של איך היא הגיעה למצב הזה, זה אליסטר. יש לה ספר שאבאוס יכול לקרוא. כן, אני כן רוצה להדגיש, באמת, לא היה לכם הרבה זמן פעם קודמת, כי היא עסקה חלק מזה בלהסביר שיש רק דקה בזמן שהשער פתוח. ואם אתם תפתחו, והיא לא יכולה להגיע לאותו שער שוב, כי אם היא תגיע כנראה שיתפסו אותה. כן. אז אנחנו כל פעם צריכים ללכת לשער, אנחנו צריכים למצוא קומה עם כמה שערים, מעניין איזה קומה זו יכולה להיות, רמז 6. ופשוט להתחיל לפתוח כמה שערים, וכזה כל פעם לנהל את השיחה הזאת. אז הבסיס, כאילו, היא לא יכולה להגיד לנו, אם יודעת מה המקור של הרעידות אדמה, האם יש לה ספר שאבורס יכול לקרוא בשביל לקבל חלק מהידע וכאילו כדי שהוא יוכל להש... רגע, זה מה שאתה רוצה לשאול עכשיו? כן. אוקיי, אז השער נפתח. מה קרה פה? בלגן לי השעון חול. השער נפתח ועוברות שניות בודדות לפני שאתם רואים את הדמות של אישה צעירה. פשוט קצת בולטת מתוך הקיר נוזל כלשהו של השער. כן. אוקיי. האם את יודעת מה המקור של הרעידות אדמה? כן, המבוך זז. זז בעצם, מה זאת אומרת? מתנער, רועד, אבל זה מגיע מלמטה. אוקיי, את לא יודעת מה הגורם של זה. הלסטר, הקשר בוויב. הבנתי, אוקיי, סבבה. יש לך ספר שאת יכולה לתת לי לקרוא כדי שאני אשאיר את הידע שלי לגבי... כאילו לגבי מה שקרה לך ולעזור לך גם? רק למטה, רק כנראה אולי במקומות שאפשר לסטר שולט. לא יודעת. הבנתי. ידע ארקני כלשהו שיכול לעזור לי להגיע לקדם את הידע שלי? למטה איפה שהשוליות אולי יהיו? אולי בספרייה של הלסטר? אוקיי, הכל בספרייה למטה, נהדר. אני רואה? אוקיי, את לא יכולה להגיד לי לפה... אוקיי, בגלל שרגע איבדתי את אברוס,
הבאתי את אלון, תגיד את המשפט האחרון שוב. האם את יכולה להגיד לי לאיפה השער הזה מוביל? אתה... אתם רואים את הכסף, אתה שואל את זה, אתה רואה שהיא לשנייה מתרכזת, כאילו היא מנסה להבין איפה היא נמצאת באמת, ובעוד הקיר מים מתחיל להתפוגג, היא פשוט שולחת אצבע לכיוונך, 19! הושט, נעלה. 19? לא רחוק, זה שתי קומות למטה, אבל... זה לאיפה השער הולך או לאיפה הדברים שלך? לאיפה השער הזה הולך? 19. אוקיי, מתנו דרך למטה. אנחנו לא צריכים לעבור דרך האליטידים. אנחנו צריכים לעבור דרך, אנחנו רוצים לעבור דרך קומה 18, לא? אנחנו רוצים לרדת קומה אחת למטה, לא שתיים. אלא אם כן נראה שהקומה לא בא לנו עליה. למה אנחנו רוצים לרדת קומה אחת ולא שתיים? לא, המטרה שלנו היא להגיע כמה שיותר למטה. שלנו כרגע, המטרה שלנו כרגע זה למצוא דרך חזרה. לא, לא להמשיך לה. כן, אבל אולי למטה נמצא דרך למעלה. קומה 19 תמצא דרך... יש מצב שתמצא ב-19 קומה יותר דרך, אבל בעשו, אני יכול לפסוס את זה גם ב-18. יכולים להיות פה עוד שערים בקומה. כל יכול להיות. כן, אז בואו נמשיך לחפש פה. אוקיי. אבריל, תודה שהחזרת לי את הבולט שלי. בטח. למרות שרגע... מלקה קצת על הבגדים מהאדם. רגע, שנייה. היי, זה לא שמעתי שהנשק שלך הוא צעצוע לילדים. היי, אבריל יודעת איך להשתמש בנשק הזה. יש לך את זה בפרופשנסי. אני מאמינה שאבריל יודעת. יש לי את כל כל הנשק בפרופשנסי. לא, רק חבל שאתם במקום להשתמש בזה, משתמשים בה בתור מטרה לחצים, אבל לא נורא. בואו נמשיך. אני יכולתי לראות בכולכם. תן לי לרשום את זה, כי היה פה דם של מידע ואני צריך לרשום את זה אחרת. אתה חייב בטוח שאני את פעם הבאה כנראה לא אזכור בדיוק מה, איזה פרטים היא כן אמרה ואיזה לא. אוקיי, אז כולנו עכשיו נחכה לרוב. הרוב הדברים היא כבר ענתה לי, כאילו היא אמרה, כל הידע הכל בספרייה למטה, זהו, זה התשובה שלך. זה בספרייה למטה, שזה חשוב, כל הידע הארקני והדברים זה בספרייה והדברים למטה, היא לא יודעת מה הסיבה ש... אבל הסיבוב חזז בגלל זה הרעידות האלה. זה בעצם מסיבה כל שהבוך מנסה לזוז מפה, או משהו כזה. השער מוביל לקומה 19, ומה עוד... ועוד פעם לך לספרייה למטה. ואיך הספרייה למטה, כן. זה כאילו כל הידע הארקני נמצא למטה. איך לעזור לה ואיך לקדם את זה, הכל נמצא למטה. אני כן אוסיף בצורה קצת מטה, שמבחינתי הנוטש האחרון במשימה הנוכחית שלך, זה כל דבר שייתן לך צעד במשימה האישית שלך. זהו, בגלל זה שאלת אם יש לה איזשהו משהו שהיא יכולה לתת לי, אמרת לי, לך למטה. אוקיי. סבבה. Go fish, סבבה. אתה יכול להסיק גם, שאת אומרת, גם ממה שהפרופסור אמר לך ומהמפות שראיתם, המקום של הלסטר זה הקומה הכי תחתונה. שם זה הבסיס שלו. ובתור אחד מהאשפים העתיקים והחזקים והמצוידים ביותר שיש בעולם, כנראה שמשהו שאצלו שווה הרבה. כן, זה חלק מהסיבה ש... כאילו אבור בגלל זה חלק מהסיבה שהוא מאמין שהוא ללמוד מזה, אבל קיוויתי אבל שהוא יוכל לקדם אותי לפחות בבסיס לוויש או למשהו כזה, כדי שיהיה לי את מה שאני צריך בשביל... אתה יודע מה? אני חושב שזה באמת יהיה מגניב אם את הבוס האישי שלך נעשה אחרי שהקמפיין ייגמר כ-20th level encounter. זה יהיה מגניב לגמרי. סופר ליץ' כזה של... כן, כן. אז התקדמנו? המשכנו? תחליט אותה? אני החלטתי שכן. אתה החלטת? אני החלטתי בשם של כולנו. בואו. אוף וגו. לאיפה שאתה הולך זה פשוט לחזור לאותו חדר. זה נכון. אוקיי. אבל אנחנו צריכים לחזור לאותו חדר בכל מקרה. נכון. אפשר יהיה... וואי, רמת. 20 הדמויות האלה יהיו מפחידות. בואו נלך פה למעלה. למעלה. כן. Divine intervention anytime I want to. פעם בשבוע. פעם בשבוע. anytime. רמה 20 לשיר יש רזיסט. אתם לא רוצים לבדוק את שאר האזורים פה?
כמו המנהרה הקטנה שהולכת לצפונה? המנהרה הקטנה, איזה זאתי? פה. כן. הסתכלתי בזה, לא ראיתי שם כלום, אבל אפשר לבדוק. לא ראית כלום, טוב, אז לא צריך. כאילו, לא ראיתי כלום ככלו. אפשר לך. יאללה, בואו. כן, המנהרה הזאת נראית כמו מבוי סתום. טוב, בואו נקשיב להם. ויש פה דלת, חברים. אין הדלת. יש כאן דלת. רגע, שיר מצא דלת. אנחנו רוצים להקיש בדלת. זה מבצע תולעת אחורית, לא הקש בדלת. יש דלת, יש עוד דלת פה למטה. אין בעיה לשלב מבצעים. כאן, אנחנו כאן. יש דלת גם למטה מאיפה שהגעת. זה לא בדיוק דלת, פשוט הקיר כוח כבר לא נמצא, אז הדלת פתוחה. אמריל, כל דלת בזמנה. שיקרת לי, הדלת נעולה. יש שם דלת. אוקיי, אתם רוצים שאני אפתח אותה? כן. פתח. אוקיי. אין כמו גם עד שדה לפתוח. אמר. זה הוא לא הולך לפרק עם סמית טולס את הצירים של הדלת. פשוט הולך לשבור אותה עם פטיש. איזה מכונאי גרוע. כן, הוא הרביס, הוא מכונאי גרוע, הוא הרביס לעצמו. רגנר עשה 6 דמג' לרגנר. רגנר, עשו את הרגנר. תראו, רגנר הצליח לעבור את הארמור המטורף של רגנר. כן, זה סיימן. אוקיי, תן לי קוף 20. קוף 20? כן. אוקיי. הבונוס שלך להתקפה הוא 7. אוקיי, אני נותן לזה מכה אחת. אגב, אתם רואים פה את אותם לוחות משני צדי הדלת כמו שראיתם שם. וגם רגע כזה טינג טינג, הוא איזה חצי דקה נותן בזה 8-10 מכות, הוא עיקם קצת המתכת ועשה חור, ועשה דנט בייץ. אברוס, יש לך אלטר סל היום? תן לי לבדוק. כי אז אולי תוכל לפתוח את זה? הכנת נוק במקרה? לא הכנתי נוק ולא הכנתי אלטר סל. אני רק רוצה להגיד שאני שומר לעצמי את הזכות להגיד I told you so. לפחות לא אמרת I am the one who knock. טוב, יאללה, בואו למעברים האחרים. כן. אוקיי. רגע, אבריל לא רוצה לנסות לקרוע את הדלת מהצירים? יש פה את הצד השני שלה. הצד השני של הדלת? הצד השני שלה נפתח. What? איפה הצד השני? מה שמוצאים, אם לא נתקעים שעות על דבר אחד שמונע לכם להתקדם. לא נתקענו שעות, ניסינו כמה פעמים בסך הכל. הדוגמה הזאת, אני מקווה שבעיקרון לפחות למדתם מהדלת אדמנטייט. היי, זה עדיין מאוד שימושי ללכת ולהביא לשם קבוצת קוראים. אז פה יש באמת שולחן אבן גדול, כיסאות אבן שבאמת נראו כאילו נועדו להכיל אנשים גדולים. אתם שומעים פה את הפכפוך מים, ויש באמת מים נופלים מהתקרה פה ושם, בעיקר על השולחן. תגידו, זה באמת קרס פה המסלול, או שזה רק... זה נראה באמת כמו מערה שקרסה. כן, אבל שואל את החברים שלה, האם זה באמת קרס או שיש שם דרך לעבור שהם מסתירים. Can I use my cheat code as to my historical knowledge to know מכיוון everything? מכיוון שזה נראה דומה, אז פה זה באמת נראה כאילו, לפי המקירות פה, שהם נראים יחסית בנויים, זה באמת נראה כאילו הייתה פה מערה והיא קרסה. פה לעומת זאת, זה בהתחשב בזה שהקירות נגמרים בערך כאן, זה נראה כאילו היה פה קיר ומשהו עבר דרכו. לגבי הצ'יט קוד שלך, זה לא ממש תקף לגבי הזה, אבל אתה יכול... יש לך סטון קאטינג טולס, נכון? סטון קאטינג טולס, שנייה נגיד לך, אני חושב שיש לי סמית טולס ומייסונס טולס. כן, כלים לעבודה עם אבן. גלגל מייסון טולס אינטליג'נס. אוקיי, אז זה כמו סמית טולס אינטליג'נס.
זה נראה שהמידה פה קרסה, או אולי מישהו קריסטה בעצמה. ביוזמה. זה נראה כאילו הייתה כאן קריסה. אוקיי, אז מאיזה כיוון הולכים? הכיוון הזה, ואני מצביע על הדלת היחידה שיש בכיוון צפון. אוקיי. יש את הדלת הזאת, או שאנחנו נשים את המעבר השני איפה ששלחנו את התולעת? בואו נעשה את הדלת הזאת קודם. אנחנו לא יודעים, צריך לשאול את החכה, או את הדייג. או, יש כאן משהו. אתם נכנסים פנימה. יש פה חדר שהוא בנוי בעיכול, כסוג של רבע עיגול. יש בו כ-20 קונחיות כאלו ממתכת, במצבים שונים יש כאלו שעומדות, ואתם רואים שיש איזשהו משהו מעליהם זוהר באדום. הרוב עדיין על הרצפה, לא בדיוק מחוברים לשום דבר, לא בדיוק מורכבים, ויש שם ליד אחד מהם שלוש גופות של מיינדפליירס מבוטרות, כנראה היו באמצע להרכיב פה אחד מהם כשזה קרה. אפשר להבין מה זה הדבר הזה, אם זה איזה שהם מכונות מכניות או משהו שאמור לעשות משהו כזה? גלגל אינטליג'נס. ייי, דבר אהוב עליי. האם זה דומה למד שרגנר חקר כמו העבודות של סם והבוס שלו? לא. הולי שיט, הצלחתי. לא רע. אתה נזכר בחיזיון שראיתם בקומה מעל, בקיר תצפית שמצאתם. פעם ראשונה שראיתם את האיל עתיד הגדול והמגעיל, נראה שהוא עומד מעל, כמה כאלו. אוקיי, אני משתף את זה. רוצים לפתוח אחד מהאלה עם האורות האדומים? רגע, אברוס, יש לך דיטקט מג'יק? כן. לא. לא? אתה יכול... אנחנו מעדיפים את זה על קופרן לנגוויג'ז? קופרן לנגוויג'ז זה לא ריכוז. נכון, זה לא ריכוז. וזה שעה. אז אתה יכול להיות עם שניהם פעילים. זה נכון. אז אני אטיל דיטקט מג'יק. נחק, נמתין 10 דקות. אני רק רוצה להגיד שאתם שוב התרחקתי ממקור אחד שעושה קול של מים זורמים, אתם מתקרבים כנראה למקור אחר. הרעש לא נוראי. וכשאתם מטיל דטקט מג'יק, זה נראה כאילו אתה יודע מה? לא, לא, אין פה כלום. כלום? לא. אוקיי, טוב. אז שיר מוציאה לתקרובר, אתה רוצה... עזוב את הטמפלייט. אתה יכולה בבקשה לפתוח את אחד מהאלה עם האורות הזוהרים שנראה מה בפנים? איזה אורות זוהרים? יש כאלה שעומדים עם אורות אדומים זוהרים מעליהם. אוקיי, פתח אחד. אני אעזור לך, גלגלי ביתרון. בשביל זה יש קרובר. כן, בוא כן נשים פה קצת אור, כדי שתראו את זה שזה... באדום. הרגע חשבתי שזה טבול במים, בגלל זה מגניב. לא בצבעים. כן, שזה... תראו קצת שזה זוהר באדום, אני לא רוצה לעשות יותר מדי אור. אוקיי. חמוד מאוד. אוקיי. או, אולי זה... אולי ככה הם מכינים מיליטידים. אולי זה קשור לתהליך ה... מכינים. איך הם קראו לזה? סרן ביוזיס. כן, אז אולי הם שמים לכאן אנשים והם הופכים מיליטידים. סרן מופוסיס. אלא, זוכר כמו שצריך. היי, היי, אינטליג'נס 8. אלא, לא משפיע על הזיכרון שלך כשחקן. לא, אני זוכר את זה. אני מדבר בתור שיר, לא בתור אילם. אוקיי, אבריל ניגשת לאחד הפודים, וזה נראה באמת שצריך לפתוח אותו ככה, והיא... תפסת שתי הפלטות ומושכת, זה כאילו שתי דלתות נפתחות בערך שני שליש מהפוד, וזה נראה באמת בגודל של מקום לבן אדם לעמוד, כנראה לא בן אדם יותר מדי גדול, אלא בן אדם ממוצע, ובפנים יש משהו שנראה כמו סוג של מיטה בעמידה, קריות, מקום לנוח אם היית עוז, ומכל כיוון שפחות או שאתם יכולים לראות שמסביב
למקום הזה. יש טנטקלס, אתם לא בטוחים אם אורגנים או לא, אבל הם לא זזים. רגע, מה יש בפנים? רק קריות ריקות כאילו? זה ריק? כן, אז הזה עם האור האדום זה ריק, אז תנסי לפתוח אחד מזה שאין לו אור אדום. אוקיי, ננסה. כשאת פתחת אחד האחרים שיושבים, שחורים לריפה או לא דולקים, אז גם זה נפתח, אבל זה נראה ש... נראה כאילו חצי מההארדוור שבפנים לא נמצאת, ומדיין, ואיזשהו משהו מאחורה, כל מיני צינורות לא בדיוק מחוברים כולם. נראה, אז בפנים פשוט היה בו כל מיני טנטקלס, אבל לא היה שם יצור? נכון. יש שם תא להחזיק יצור, אבל זה ריק. יש משהו עם אור בצבע אחר? פה לא. יש, אתם רואים כמה... פה יש כמה, וגם זה דולק באור אדום, אבל כל השאר קבועים. אוקיי, אז יכול... אז האדומים הם כנראה מוכנים לשימוש. כן. כי פתחנו אדום והיה ריק. כן. אז כנראה שאדומים... ערן, הצינורות האלה, אנחנו... לפי מה שאני שומע או מבין, הם מעבירים מים, מים... מה התפקיד שלהם? אתה מעריך שזה איזשהו נוזל או גז כלשהו. אנחנו רוצים לפרק חלק מהם כדי שלהם תהליך, לא יהיה להם קל. תראו, אני כן רוצה, אני לא אעשה את זה עכשיו כדי אעשה עוד רעש שקרה גם ככה אנחנו לא רוצים לעשות, אבל אני כן רוצה שבסופו של דבר נחזור לכאן ונהרוס את כל התאים האלה. זה מקום מרושע. למה אתה לא רוצה לראות אם זה שימושי ולשנות אותם כך שהם לא יהיו רעים לאנשים, רק טובים להם? אני בספק אם אפשר להפוך טכנולוגיה כזאת מזוויעה למשהו. למה? זה רק מקום לישון בו בעמידה. אני לא הייתי מציע לך לעשות את זה. בואו נמשיך. אני לא מציע. כן, לישון בעמידה זה לא נוח. אנחנו רוצים להיות זהירים כשאנחנו עוברים פה. בבקשה רגע, לפני שאתם פותחים את הדלת, תנו לי רגע לזמן את קלו מאחורי הדלת, לראות מה יש שם. שור. אני אזמן מהר את קלו. אתה יכול לזמן אותו, אמרנו, במקום שאתה לא רואה? כן. נכון, כן, כי לא מוצוין. מגניב. Do it. אוקיי. נכון שנמשך תותנימה, נכון? נמשוך. למה הטוקן שלו מקולקל? אני רואה, אוקיי, אני רואה מסדרון. אני לא רואה אף אחד במסדרון, אנחנו יכולים לפתוח את הדלת. מה שאתה רואה בפנים זה המסדרון נפתח לאיזשהו חדר גדול, הכל פה מרוצף באותה אבן. זה לא בכך חלק, אבל זה מלוטש. ויש במרכז מה שנראה כמו עיגול שפשוט נופל למטה, ופה הרע של המים חזק יותר. והוא ממשיך תעלה לכיוון צפון, ויש ממש תעלה בין שני מקומות ללכת אליהם. הבנתי, אוקיי, אני אומר לכם, אני אעלים את קלו, בוא נפתח את הדלת. ערן, רק לוודא, אנחנו מתקדמים בזהירות. כן, אני מניח. כדי להבין... אנחנו הכי סטלף שיש, ערן. אנחנו לא רק סטלף, אנחנו גם עם אוזניים, עיניים ואפים פתוחים. כן, אנחנו מנסים דוג שכאילו... ש... דבר ראשון, אנחנו כאילו... What's this? There's a door. There is another door and a bridge. זה לא גשר. שנייה אני אעצור פה. כן, מפה אתם כבר... למה לא שומעים את זה? אמורים לשמוע את זה. שומעים מים. יכול להיות שזה חלש מאוד. אני לא שומע מים. את המים? המים שומעים חזק. כי אברוס עומד יותר קרוב. כולכם יותר רחוקים. אני לא מבין למה עשו זה כזה ככה, הנה. כן, אז מים זורמים פה. התקרה היא כיפה 20 פיט מעליכם, איפה שאתם עומדים. המים, יש סוג של בריכה עגולה במרכז 10 פיט מתחתיכם. ונראה שהמים זורמים מכיוון מזרח, דרך איזשהו פתח למטה שאתם לא יכולים לראות, וסוג שמתערבלים פה וזורמים צפונה. אוקיי, זה נראה כמו מים רגילים? כן. Okay. וכן, יש פה, יש משמאל דלת ויש למעלה משמאל דלת.
אוקיי, אנחנו רואים את הקרקעית? לא. רגנר, אני חושב שאנחנו מספיק בפנים. יש יותר מדי קצף של מים מתרבלים. רגע, חכה רגע, יש לי רעיון. רן, אני שוב משתמש בצ'יט קוד שלי. ספר לי, מה הפרפס של הדבר הזה? זה איזשהו מערכת מים, להעברה וניקוז של מים. אוקיי, מגניב, אז אני אתאר לכם את זה. וכאן, כפי שאתם רואים, זו עבודה של ניקוז מים, אופייני לתקופה הזאת של... And if you look to your left. אוקיי, עינר, מה אתה חושב על להטיל פרידום על עצמך לפחות? אתה היחיד שיכול להטיל אחרים לזה. זה תקף לשעה. נכון, אני חושב שאנחנו בתוך הבסיס הזה, אז כאילו... כאילו נכנסנו לתוך בסיס וזה, אז נשמע לי זמן טוב. אוקיי, זה נשמע לי כמו רעיון לא רע. I will cast upon myself freedom of movement. May your movement be free, sir. And my movement is now free. Wait a second, why don't I see it? My spell. פשוט התקווה שלי שה... freedom movement. מישהו יכול לשחרר אותנו. שירמר, מה עם mage hand? טיפה מים? מריחה אותם לראות אם הם נקיים בכלל או מלוכלכים? הם נראים נקיים, וכשאת מרימה אותם עם היד, אז אפשר, וכשזה רק קצת מים והם נרגעים, אז אפשר לראות דרכם די בקלות. אוקיי, היא מביאה לך בראש שלה לשתות טיפה. טוב, מה אנחנו עושים? אז גם הוא, את מביאה לו את המים, אז כזה. זה מים טובים, חברים. טוב, בואו נמשיך. עכשיו שהטלנו את זה, אנחנו על זמן מסוים, אז בואו נחקור כמה שיותר מהר. חוקרים למעלה או את הדלת? נראה לי את הדלת קודם, לא? כן, נצמדנו לשמאל, בואו נמשיך. אתם מגיעים לדלת? לפני הדלת, חכו. אני עוד פעם אעשה את התרגיל עם קלו. אירן, רק שאלה, מה זה הדבר הלבן פה על הרצפה? אתם לא אמורים לראות את זה. חשבתי שקיביתי את הדברים האלה. זה... לא, הוא בלתי נראה. אני רואה טינט לבן שם. אבל... לא נורא. It's hidden. לא נורא. אנחנו נמשיך. אלם, איך אתה מרמה? יש לי... רגע, רואים אותו עכשיו? כן, אני אעשה F5 ואז אני אגיד. עכשיו רואים. אני לא עושה F5. כן, לא, אתה מקרה מיוחד. דיברת על הלבן שהיה כאן, נכון? היה שם מלבן לבן. כן, כאן. תתעלמו מהאיש שמאחורי הווילון. אוקיי, אין איש מאחורי הווילון. כן, כשמגיעים לדלת הזאתי, אתם גם רואים את אותם שתי לוחות מתכת משני הצדדים. קרובר, אבריל? אבריל, קרובר? שנייה, רגע, תנו לי רגע לראות מה יש מאחורי הדלת. רגע, ניסית לפתוח את הדלת בכלל? לא, רגע, רוצים קודם לראות מה יש מאחורי הדלת, ואז פותחים אותם. ברור. יש גם בטרים רם. אתה רוצה את כלום אחורי הדלת, אוקיי. כן. יש גם... טוב, גם לי יש קצת דרופ בפריים רייט. בואו נעשה רגע פוז. מיינפלר! קלו מופיע מאחורי הדלת, ואת מסתכל דרכו, פה יש עוד אותם פודים כאלו, רק פה כולם מורכבים. אוקיי. כולם מורכבים. חלקם מעליהם יש משהו זוהר באדום, חלקם משהו זוהר בירוק. ומה שנראה כמו ארבעה מיינפליירס שנקראו, רוסקו ונמחצו. ויש דלת בצד השני. טוב, אז זה ספרנו שבע שמתו. אוקיי. אוקיי. באטרים רם או קרובר? קרובר נראה לי שקט יותר, אבל אם זה לא פועל אז יש לנו באטרים רמס. אוקיי, אז בואו... קרובר. אמבריל קרובר. אבריל קרובר, זה נשמע כמו שם ושם משפחה. אנחנו רוצים לעשות לפרוץ, זה לא נראה כמו... זה מביא יתרון. שאנחנו רוצים למעלה. תזרקי עוד פעם. כן, תגיד לי ביתרון. תזרקי עוד פעם. הדלת הזאת נורא חזקה, אתם רואים ככה את אבריל מתוקפת את הלום בפנים, בקושי נכנס בין שתי הדלתות, וזה פשוט, זה בקושי זז. נראה שהלום הזה יביא אותנו עד הלום. באטרינג רם? או, הגעתם עד הלום ולא יותר. נכון, אבל עכשיו אנחנו נמשיך הלאה. טוב, אז באטרינג רם.
שור, בטרינג רם. אני אחזיק, רגנר מצד אחד נראה לי אבריל מהצד השני ופוף. אז גלגלו שניכם, מי שהוציא יותר גבוה מנצח ומקבל פלוס 4. יאללה. אז אתם יודעים מה? בואי נגלגל כוח. פשוט מי שגלגל הכי גבוה, שיוסיף לזה קוף 6. מה מגלגל עם אתלטיקס? כן. אז תוסיף קוף 6. כן, כמה להוסיף? קוף 6. קוף 6. אני רואה ששחר לקח ברצינות את מה שאלון אמר. אמרתם לגלגל יותר טוב. כן. עכשיו מתחיל, הוא לומד. אז ביחד כזה קראנץ'. קראנץ', וגם אתם רואים שהרצועות מתכת קצת התעקמו, העץ קצת נשבר, אבל דלת לא נפתחת. עכשיו חבר'ה, אני מרגיש שאנחנו עושים פה יותר מדי רעש, או לא? ורגנר עם הצ'יט קוד שלו מסוגל להבין שהדלת הזאת בנויה טוב בכוונה. נמשיך למעלה. כן, אבל אם יש שם את הילדים שלהם, אנחנו לא רוצים לשחרר אותם? תשחרר אותם. מה יש שם? להעביר אותם. את הילדים בעשייה, איפה שיש את הטפילים ואת הכל. אולי תוכל אפילו אם, אולי אתה רגנר תוכל להוציא להם את הטפיל מהראש ונוכל להציל אותם. ערן, ממה הדלת הזאת היא בנויה? עץ גדול ורציני, אתה רואה אפילו עץ כהה וסגור ברצועות מתכת, ומשמעותית יותר רצועות מתכת מאשר אתה בדרך כלל רגיל, שזה דלת מחזיקה. אוקיי. האם רגנר רוצה בקבוקון שמן? אפשר עם שמן, או אם תיתנו לי שעה אני אוכל להעלים את כל המתכת מהאבן, מהעץ הזה. אוקיי, אז אתה רוצה להיפטר מדלת בתמורה לפרידום המובנט. כן. כן, זה יודע בגלל שהטלתי את הפרידום המובנט עכשיו. לא, אז מה שיש... אני שאלתי אם אתה חושב שזה רעיון, אני לא יודע למה אתה חושב שהצעתי, אני לא אצא משהו. מה שיש רגנר, אני חושב שזה רעיון טוב שתתת לתוך הבסיס, לא מחליט כן או לא, החלטה שלך. חברים, נראה לכם שנחנק אם אני אדליק פה אש? אני מסתכל למעלה, יש ניקוז למעלה? לא. מה הגובה של התקרה? 20 פיט מעליכם, כיפת אבן. כן, לא נראה לי זה רעיון טוב. טוב, אז אחרי זה נחזור לפה ואני אשתמש בבקבוקון שמן ונשרוף את זה. בוא נתקדם עם פה אחר כך נחזור לכאן ונראה איך פותחים. כן, ואחר כך נבוא ונשרוף את כל המקום. אין לנו מה לעשות כרגע. אברוס, אתה שולח שוב פעם את קלו? רגע, יש כאן, כן, דלו. אני אשלח שנייה את קלו. מפתרון ארוך. אוקיי, זה ממש מציק לי. אני חייב לסדר את הפרוטוטייפ שלו. למה זה דפוק? בינתיים לא צריך לשים שם את הטוקן, אתה יכול לתאר. כן, אני יודע, אבל אני רוצה שפעם משהו יעשה את זה, זה יהיה כמו שצריך. כן. משם אתה רואה שזה מסדרון שממשיך, יש דלת מצפון, ו... רגע. ואתה רואה עמוד, עמוד מאבן, בפינה של המשך החדר, אבל עוברים דרכו ערוצים של משהו שנראה כמו קריסטל. אוקיי, אני אומר לך. אתה רוצה להתקדם? אתה רוצה לעשות משהו אחר? אני אקרב את קלו רק שיסתכל קצת מחוץ לדלת, כאילו הדלת בצפון. היא סגורה. כן, יש דלת סגורה. משם אתה יכול לראות... שהחלל הזה ממשיך, הוא קצת גדל יותר, והוא מצטמצם לאיזשהו מבואה, יש שם עוד דלת. ובין שני עמודים יש משהו שנראה כמו סוג של פלסייד, מישהו בנה אילתר איזשהו מחסום מעץ ומתכת למנוע מאנשים לעבור. זה הדלת כניסה. ועוד דלת צפונה, כאילו. נראה לי זה רלוונטי, אנחנו יכולים להמשיך פשוט צפונה. אז בואו נבדוק אם הדלת נעולה או לא? תוכלים לבדוק. גיים פוז, אז אי אפשר לבדוק. הדלת נפתחת. אוקיי. ונסגרת מאוד מהר. זה לא שפתי. כן, זה לגמרי הכניסה. ומכאן,
אני רוצה שכולכם תגלגלו לי סטלף. אהה, אני רואה למה. בהצלחה לנו שחר, כי שנינו מגלגלים גרוע. אברוס. איכשהו לילים לגרוע ועדיין אברוס הצליח לגלגל יותר נמוך ממני. שנינו עם חיסרון עקפנו את אברוס. כן. זה תמיד מצחיק שאלה שאמורים להוציא גרוע מוציאים יותר טוב. מילה עם בונוסים גבוהים. הגמד הסופר משוריין ושיר. הולכים בסבבה, פתאום אברוס טח, בום, בום. לא, לא, אני אסביר לך למה. רגנר הבין איך האבן בנויה ואמר לשיר איך לדרוך עליה עם שריון אדמנטייט כדי שהוא לא יקרקש. אני דווקא חושב על זה ש... פה אתם רואים, זה חדר הרבה יותר גדול, יש פה... נראה כאילו יש פה כמה מנהרות של ערוצים של מים שנכנסים ויוצאים. אפשר לראות פה איזשהו מתקן מתכת גדול מתחת למים. והכל פה הרבה יותר לח, ואולי אפילו מדי פעם מים משפריצים מהחוצה, ממאגר החוצה, ואתם כזה הולכים בשקט, בשקט, אבריל כזה אולי אפילו מסתכלת למטה כדי לראות מה עוד יש, ואז אברוס כזה מחליק, תופס בשיר, כמה אנשים בולטים, שיט, והדבר הזה מסתובב לכיוונכם. תיזהרו, יש כאן מלבן לבן. למה אתם רואים את זה? אתם לא אמורים לראות את זה. זה המלבן הלבן היחיד שאנחנו רואים. עכשיו הוא נעלם. מה המלבן הלבן היה? תגלו אולי אחר כך. מהו משמעותו של המלבן הלבן? כן, אז השאלה שלי עכשיו היא, אם הצלחתם למשוך תשומת לב של הדבר הזה שכנראה יעסוק משהו אחר עד עכשיו, האם אתם רוצים to get into it? האם אתם רוצים לברוח? מה התוכנית? מה זה הדבר הזה? מה אנחנו רואים בדיוק? הוא הדבר הזה, אבל אני לא יודע על מה אתה מדבר. הדבר הזה זה התולעת. איפה היא? היא כנראה רגע מחוץ לטווח הדארק ויז'ן שלך? כן. רק שיר שמה לב, אבל אתם שומעים את החלקלקות ומין כזה... היא אומרת, התולעת מצא את אברוס. בקשר הטלפתי. הבנתי. גו, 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 לברוח. לברוח, מה אנחנו רוצים לעשות איתה? אנחנו בורחים, זה תולעת ענקית. כן. You can just banish them if you want. They will okay. be back. אז בואו נעשה את זה ככה. יאללה, ומי שפועל ראשון יחליט מה עושים. עם התוצאה שאני גלגלתי, אני הולך לקחת שנייה אוכל. לא, אני לא מחליט מה עושים. אברי, למה ניגש שלנו? אוקיי, עם מינוס 2, התוצאה שלו הוא 0, וכולכם יכולים לפעול לפני. 0 זה אומר שהוא לא פועל, לא? לא. אוקיי. שם יש תולעת, שם אנחנו הולכים. מוצקם, החלטה נבונה. אני בתור היועץ שלך מאשר את זה. רגע, וזה גם היה האקשן שלי. את כאילו רצה בתאושתה. רגע, את רצת ימינה, לא שמאלה? אני חוזרת חזרה. סליחה, אני צריך לעשות ככה. חזרה איפה, אחורה? זהו, נראה שאבריל רצה בדיוק the way you came. הרחק מהתולעת. היו עוד כמה אפשרויות שהם גם הרחק מהתולעת, אבל בסדר. גוד פוינט. יש כמה אפשרויות מעניינות תלוי לאן אתם הולכים, ולפי דעתי בדיוק חזרה אחורה זה הכי פחות מעניין, אבל בסדר. מה אבריל עשתה? אבריל עשתה 180 ספידי גונזלס. 180 מעלות, אני מבק. אבריל מסתכלת על התולעת, מסתכלת על רגנר, מסתכלת איפה הוא עומד, מסתכלת על הרגליים הקצרות שלו. רגע, שנייה, את היית... מסתכלת על המטאטה שהוא מחזיק, כי בינתיים אף אחד לא אמר שאתה מגיע. רגע, אבריל הייתה פה. המטאטה חוזר אליי, המטאטה שלי. לא, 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 בלי החזרות. בטח שכן, זה מטאטה שלי. אתה רוצה מטאטה, תקנו לעצמך. זה המטאטה שלי. אז לא להם בחנות. כן, 70 פיט לכאן. אוקיי, זה מטאטה אצלך, אוקיי. טוב, אז קבל תיקון, אברוס לקח את המטאטה משום מה. אתה לא אמרת שאתה רוצה להשאיר אותו, זה מטאטה שלי. אני צריכה להשתרד.
מים! חשבתי, אוקיי, אז אני מניח שרגנר היה שואל אותך אם אתה יכול להשאיר לו. אוקיי. תחליטו למי שמטטה ותכוונו את הספיד שלכם בהתאם. לא, אני צריך את המטטה, אני גם... ההילר נראה לי צריך יותר מובמנט, אבל אוקיי. אוקיי. ההילר מסרב לרפות, תמיד. ההילר שבזכותו, אברוס עדיין חי. לפושינג, whatever, בלאס שלך, יש הגבלת גודל? לא. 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 לריפלינג אין הגדלת. That's Eldritch power of the Raven Queen. למה שיהיה לה הגבלת גודל? זה אין לה. תחת כוח לדחוף. רגע, איפה זה? הנה, רפלינג בלאסט. מה מצחיק שהיא יכולה לדחוף ג'ייגנטיק קריצ'ר אחורה. כן, לכל אחות זה גרגנשואן. טוב, בסדר. ועדיין... אתה צריך להבין, לא שיר דוחפת אותו. הצל של היצור דוחף אותו, אז זה מתאים למשקל שלו. אוקיי, hit it. שלו, אז כן. אז... היא תעשה ספיילס. The Neolithid is hit by an Eldritch Blast. זה כותב לך מה, מה קורה. יופי, כאילו כן. לא כותב כלום. זהו, אני תוהה אם... תהיתי רגע אם להשתמש במה שהיא אמורה להשתמש, אבל זה לא רלוונטי. זה פשוט איתי, אוקיי. אז זה 10 פיט לאחור, ותעשה את זה שוב, והיא תעשה את זה שוב, והיא פשוט... כן, והיא כן. תלך 30 פיט לפה ותגיד רגנר, אם אתה מתקשה תגיד לי, אני אשגר אותך. זהו, אז אתם רואים את, את שיר כזה, בדיוק ראיתי שוב את, את Far From Home. אז היא פשוט כזה, כמו מיסטיריו כזה גש, והתולעת כזה חוטפת מינימום נזק, אבל זזה לאחור. 23 זה לא מינימום מבחינתה, it's minimal, וזה נראה כמו איזה 5% מה-HP בערך. כן. לא לחצתי על אינטרן, אופס. אוקיי, אברוס, אז המטטה אצלך? לא, קח את המטטה. לא רוץ לאברוס, קח את זה מאברוס ותתחיל. אברוס ייתן לך את המטטה בתחילת היום, כי אתה צריך באמת את התנועה, כי אנחנו צריכים את הלזוז לשם. תודה. אוקיי, אז רגנר יעבור דרך כאן. אתה עולה על המטטה? ביחד עם רגנר? שור. מעולה, אז זה עוד תהיה 10 פיט, עכשיו אני אזוז עוד... יש לו 50, אז עוד 40, שזה כאן, פלוס דאש, יש עוד 40. טוב, אז אנחנו נגיע לכאן. הם לא רוצים לחדר פה? הוא נעול. לא, החדר שפתוח שליד שיר. לא, אבריל כבר ירדה למטה. אוקיי. אבריל ירדה למטה. כן, אין לנו מה לעשות. יהיה אוקיי, ואני אסיים את התור. אוקיי, אברוס... אנחנו רוצים פשוט לתקוף אותו ולהרחיק אותו, מה התוכנית שלנו? לברוח, מסתבר. פשוט אנחנו בורחים. אבריל קובעת את התוכנית, אברוס. אוקיי, אבריל, אני איתך, אז... קלו? מצטער. אתה שולח את קלו שוב? אבריל קבע שבורחים, אז צריך לשלוח מישהו שיהיה... קורבן. קורבן. הוא בדיוק חזר. או, היי בוס. כל עוד אנחנו לא נפגעים מהתולעת, אנחנו נהיה בסדר. כן, איפה קלו, אבל הוא היה... מסכן קלו הזה. כאילו, הוא אמור להיות, אבל לא באמת פה, הוא היה כאילו שם למטה, אבל אני רואה אותו. אני רואה את קלו אחרי הדבר הזה, כותב ספר אוטוביוגרפי, האיסורים שלי בתור פמיליאר של קוסם סדיסטי. או, איך נהרגתי יותר מאלף פעמים, בפחות מ... 30 שנה. כן. קלו ילך לפה ויכין אקשן לברוח מהייצור ברגע שהייצור מתקרב. הוא כאילו יעמוד שם ויהיה כזה כאילו בוא תאכל אותי, ואז יעשה ורח בשנייה שהייצור הזה יתקרב 10-15 פיטים.
אני הולך לשמור סטינגס וזה עלול לזרוק את המשחק. Just so you know. אוקיי. בסדר, הכל עוד okay. זה אחרי התור של אברוס, הכל בסדר. טוב. אוקיי, קלו אף לשם ומנסה למשוך תשומת לב. כן. גלגל פרפורמנס. שור. לקלו. של ינשוף. ינשוף טוב. למרות שהנשופים בדרך כלל טובים בלהתחמק ולהיות שקטים, הנשוף הזה תופס תשומת לב. וכמו שאמרתי, הוא מכין אקשן לברוח. אני אזרום על למעלה, כי זה הכיוון בדיוק ההפוך שלנו. זהו. אוקיי. גאד, כלום, למה אני מקריב אותך ככה? להזכיר, כל עוד אנחנו לא נפגעים, אנחנו יכולים לנצח את זה בקלות. נכון, אבל... אני רוצה לנסות לכוון את הדבר הזה למשהו אחר. ותראי, בסופו של דבר מה שאנחנו יכולים לעשות זה כאילו ליצור שוק של וול אוף פורס מולנו ולהתחיל... מיקרוגל פועל! למען האמת, עכשיו שנזכרתי, הדבר הזה די אי אפשר להתחמק ממנו. אז הוא ינוע... לכאן ואז ינוע לכאן רגע, קלו הכין פעולה? כן, קלו הכין פעולה, אקשן, לעוף כאילו לידו, ואז כאילו לנסות להביא אותו למעלה. אוקיי. וואי. אתה מצאת לו איפה שהוא אמור לזוז? כאילו... שיות כזה... אני פה, אני טעים. אני טעים. אני הגיוני. דוט מדויק של קלו. אני פה, אני טעים. עכשיו, כשלדבר הזה היה באמת תור, let's see how nasty it can be. תור אבריל. אוקיי, אני אמשיך בתוכנית שלי. מובמנט. רגע, עברת מעל מעל המים? אז זה המים? כן. עברת מעל המים. למופפים אין לי בעיה. אבל זה... אני אחזור חזור. המקל של... המטטה של אבריל אצל אבריל. מה? המקל? המטטה של אבריל אצל אבריל, אם היא רוצה להשתמש בו. לא, אצל רגנר המטטה של אברוס. של אברוס אצל... הייתי בטוחה שהבאתי לו את המטטה שלי. אוקיי. לרגנר יש אחד, לאבריל יש אחד. עכשיו, כן. אוקיי, בוא נחליף לאבריל... לא, לא מה שהתכוונתי, לפליי ספיד, ולרגנר יש פליי ספיד, ולאברוס יש וואקינג ספיד. אוקיי. לא, אברוס בפליי, עם רגנר. הוא טכנית לא זז כרגע ביוזמתו, אבל יש לו, לעצמאית יש לו וואקינג ספיד. אוקיי, שוב. הנה, סימון של פליי. מובן. אבריל, מה התוכנית? לברוח! אתם שומעים בראש. אוקיי. חזרה. לברוח לאן? אוקיי. בסוף התור של אבריל. רגע. איך לראות את הדבר הזה? כתבתי זה מזמן. כן, בסוף התור של אבריל הוא יעשה ככה. ועכשיו תור תושר. כמה סטרנגת נדרש כדי לקפוץ בצורה בטוחה את הגאפ פה, בלי לגלגל? אסופית, לא, כן, זה נחשב גאפ של אסופית, אין בעיה. אין בעיה עם 7 סטרנגת? לא.
סופית זה 3 מטר, זה קפיצה אולימפית. בסדר, מדברים בטח בטווח של משחק. זהו, שמקרה כזה אני אגיד משהו כמו ה-DC הוא 10 או you fall prone. לא, השיר לא מסתכנת בסיכויים כל כך נמוכים. 10? סיכויים מאוד נמוכים. ואברוס עדיין פועל נגד שיר, פועל לפני, אברוס פועל עדיין לפני שיר, לא נגד שיר. אז כן, תמשיך לנסות לדחוף אותו לאחור. לאן אתם מכוונים את הטלפורט הזה? לא יודע, ראית? כן, אני מנסה להבין, לראות אם אנחנו פשוט נעמוד ונשתגר איפשהו, כמה מרחק זה. אני יודע, אני עכשיו יודע, כשזה פוגע זה מחשב לאט. כן, זה פוגע, זה שואל אותי אם אני רוצה להגיב. כן. נשגר אותו לאחור. אנחנו יודעים שיש לו מינימום AC 18. כאילו מקסימום 18, מינימום 15. אנחנו יודעים מה ה-walking speed שלו? לבד שהוא איתי, נכון? משהו כמו 20 פיט או משהו כזה, לא? לא ידוע לנו. אולי הוא בחר לו לזוז מהר. אוקיי, אז שיר אבל רואה את היצור, נכון? היא תראה כמה הוא מתקרב, היא תדע כמה היה מובן. כן, היא עכשיו תספור כמה הוא מתקרב. הוא יעולה. יופי, סיימנו לדבר. רגע, בסוף תור שיר. רואי נסה לנגוס בקלו. יש לו לג'נדרי אקשן. כן. טוב. יש לו לג'נדרי ריאקשן, חברים, עכשיו גילינו. קלו לא שורד. אז גם כזה פומפ ו... של אבק פיות וקלו נעלם. אוקיי, אני יודע שיש פה בערך חדר במרחק 205 פיט. איך אתה יודע זה? כי שיר רואה את הכניסה פה, ואני מניח שגם אברוס ראה. אוקיי. וגם פה יש כניסה לחדר אחר. נכון. אנחנו צריכים להמר עם ימין או שמאל. ואתם צריכים להיכנס לבור שבתיק של אברוס כדי שכולם ישתגרו. בינתיים אנחנו הולכים הרבה אחורה, אז... כן, רק שהכי איטית פה זה זו שיכולה להשתגר. כלומר, יכולים להכניס את כולם לבור, ומישהו צריך לעוף עם הבור לכיוון שיר, בשביל להשתגר. אוקיי. שיר לוקחת אש. אז אתם רוצים שאני אפרוס את הבור ותקפצו? אפשרי, תפרוס את הבור, כולם קופצים, ובורחים משם עם המטטים. אוקיי, רגע. ומי שם המטטה, מעיפת הבור. אוקיי, אז רגנר, תלך קרוב לאבריל, ואז אני אקח, תוריד אותנו, אני אקח את המטה ואפתח את הבור. אוקיי, איפה אבריל? הרבה מאחורה. היא כבר נעלמה, השאיר השובל של נוצות. שמענו במקרה ביביפ. אני אמרתי אותך לספידי גונזלס, אבל גם מקובל. שור, אוקיי, אז הנה, אני מגיע עד לכאן. אבריל חכי, זה היה 50 פיט מובמנט, נכון? ואקשן, אני אפתח את הבור פשוט ואגיד, אוקיי, כולם לבור. ואני אכנס לבור, אני מניח. אז רדי אקשן ייכנס לבור ותיתן לאברוס לפתוח אותו. שור, זה לא יותר טוב. כן. אוקיי, אני אעשה רדי אקשן, ייכנס לבור כשהוא נפתח. נהדר. אני אעביר את התור. אברוס יפתח את הבור. רגע, בסוף התור של רגנר. זה יהיה בעיקר תלוי בשיר, אז אילן, כרגע קופ 20. קופ 20, בוא נראה אם הוא יורק על שיר או משתגר לשיר. 10. כן, אני חושב שזה מספיק. אז הוא... את רואה אותו מתנייד לכיוונך. איך אגב, הצלות, זריקות סודיות, אתה פשוט יכול לומר לאנשים גלגלו קוף 20. כמה פיט הוא זז? כי הוא יצור גדול, זה קשה לעשות עם החץ. הוא עושה 30.
30. יופי. הוא זז 30 פיט הרגע. אוקיי. נהדר. אברוס, יפתח את הבור, ייקח את המטטה, יגיד לכולם לקפוץ. ונסגור את הבור, זה גם אקשן, אז רק בסיבוב. כן, אבל זה... אתה צריך לחכות לאבריל. קצת תקוע לי בראש עכשיו. כל הגיבורים קופצים עכשיו, כל הגיבורים קופצים עכשיו. כבר עדיף לומר לאברי לעוף אל שיר, ושאתה גם תקפוץ לבור. אוקיי. אצל מי ה-Bag of Holding? אז אברוס יעביר לאברי את ה... Take my bag! שיר, יש לך קלטרופס? רוב הסיכויים שכן, אבל תן לי לוודא. כי אני לא זוכר אם זה היה כבד מדי לשיר לסחוב או לא. שיר, אם יש לך אפשר לתקוע את היצור הזה במקום ולעשות אותו מטרה נייחת עד שאנחנו משמידים אותו. וואי, מעלית אנטרופו. הוא לא קרקרה, רגנר. קלטרופס מורידים ספיד של יצור ב-10 פיט כל פעם שהוא עובר דרכם. אפשר לעשות שאם היצור הזה עובר 3 קלטרופס, יש לו 0 ספיד, הוא תקוע. אבל אין שם קלטרופס, אתה יודע איפה יש קלטרופס? איפה? אני שנייה מוודא שבאמת שלא מכרנו אותם. לא נראה לי. בשום מקום, לא, השתמשנו בכולם, אין קלטרופס. אצלי יש קלטרופס. לאבריל יש את הקלטרופס, אוקיי. לאבריל יש קלטרופס בשלה. אבל את מה שהיה בבור השתמשנו בכולם. כמה קלטרופס יש לך? כתוב לי בג אוף 20 ואז בסוגריים ליד עוד 20. כן, זה אומר שלך שק אחד של 20 קלטרופס. אוקיי. שק אחד של 20 קלטרופס. אוקיי. אז אפשר להפחית את היצור ל-20 ספיד, ל-20 פיט, ואם ה-Eldritch Blast של שיר הוא כל פעם יעוף בממוצע לפחות עוד אחד, אפשר להשמיד אותו די בקלות נראה לי. בממוצע היא צריכה לפגוע בו חצי מהזמן. כאילו בממוצע אני תמיד פוגעת בו. אוקיי, אז אתם רוצים לשנות טקטיקה? ולהיפטר מהיצור? אוקיי. שור. אני הבאי שהיה לי את עוגן פה. הבאי שעוגן היה פה מדהים. עוגן מוריד את הספיד שלך ב-30 פיט. אני גם יכול להתקרב. מה הריינג שלו, אנחנו יודעים? ריינג של מה? הוא נשך את כלום ממה שנראה כ-10 פיט או כ-20 פיט, רן? הטנטקל יותר נכון. זה נראה מקרוב. באמת? הוא היה 10 פיט ממנו. כן, זה נראה לי 10 פיט. הוא היה 10 פיט שם. אוקיי. אוקיי, תגיד, אז 10 פיט או 5? לא, שאלתי 10 או 15, לא אמרתי 5. כי אני לא בטוח כמה ראיתי. 5 לעולם לא הייתה אפשרות. אז יש לו טווח, ערן? כן, יש לו טווח. אני רואה שכן. ואם יש לו... סווייפ עם הזנב, כנראה יש לו גם טווח גדול, אם אתה זוכר ברונטוזאור. בכל מקרה, אנחנו יכולים להשמיד את התולעת, פשוט לא נותנים לו להתקרב אלינו. הולכים אחורה וממשיכים לעשות את התקפות של טווחת שהיא מתה. אוקיי, אז אנחנו צריכים לעמוד במסדרון ארוך, תחזרו אליי. אוקיי. כל ההליכות, הלוך, חזור. כן, כן, אני הסתכלתי על כמה דברים כדי לחשוב על מה היא עושה. אבל היא תזוז עוד בכיוון שיר. זה כל מה שהיא זזה? ו... אני חושב שיש משהו שהיא יכולה לעשות מהטווח הזה. או שיש לה לג'נדרי אקשן לזוז. כל עוד זה לא הפסייבלאסט שלה, היא ביטילים, אני בסדר. זה משהו עם area of effect, אז לא עכשיו. זה היא לא יכולה, אין לה מספיק נקודות. נראה לו דרך שהוא מחפש מה לעשות, מקריא לנו את כל היכולות של המפלצת. גם לזה אין מספיק נקודות, קקה. יש לה את היכולת לברוח. אז היא תסיים את תורה. ותעשה... אני חשבתי שאמרתי לך להפסיק עם השטויות האלו. אוקיי. שיפת השחר.
משום מה, הקטע הזה עם הטוקן הד הוא לא מראה לי פיצ'רס עכשיו, אני לא מבין למה. anyway, זה. condition based monster. לנו זה לא כותב כלום, אם זה אמור לכתוב לנו, שתדע שזה לא, כלום. זה הכל בסיקרט, בכוונה. בסוף הסיבוב היא מחדשת נקודות. סבבה. אוקיי. אז חוזרים חזרה לשיר. תכיני את הקל דרופ שלך. נכנה. זה היה... אנחנו הולכים לפנצ'ר את התולחת עם קל דרופס. רגע, אם יש לך כבר את הבור, את יכולה לפתוח אותו פה ולא שחרר... אה, לא סגרת את הבור, לא משנה. הבור שם. כן, הבור לא נסגר. כאן אני אעצור. בסוף תור אבריל היא זזה עוד 30 פיט אליכם. זאת אומרת, אתם אמורים לראות את הבר הכחול בתחתית של הטוקן שלה. כן, כן, רואים. יפה. נהנחתי שזה legendary actions. זה ה-action pool שלה. שיר נוגחת בתולעת בכאילו, בתור עם quicken spell. אוקיי. Failed! לא אכפת לי מהנזק. אני מזכיר לך, זה לא בשביל הנזק. נכון. את מטילה עליה את הלחש? והיא כזה מתנערת מזה. No effect. זה לא בשביל הנזק, ערן. No effect. בשביל החלק ש... גם אם אתה פסייקיק עם יוניטי, אתה עדיין חוטף את ה... Yeah, I said no effect. No effect? Yeah. Ah, fuck it. אז... One. אני חושב שאם אני אעשה זה ככה זה פשוט יעבוד. לא, אני אתן לך קודם את זה, ואז היא עפה 10 לאחור, ושנייה אחת, נראה איך כתבתי את זה, לא, כתבתי מלי אטק, אז זה לא יהיה מלי אטק. איזה יופי ששיר לא עושה מלי אטק. זה היה עוד אחד? אני מחכה שתגיד לי שסיימת. פספסתי אחד. אוקיי. אני רק מוודא משהו. יש לי סלו היום. אוקיי. שיר אומרת לך, שים לב, היא חסינה לגמרי למיינד וויפ שדומה לסלו. אבל הם קצת שונים. בסוף תור... היי, בחרה להצליח. בסוף תור שיר, אתם התולעת תחילה לזהור קצת, אתם רואים מין כזה אור מגיע משום מקום נראה לעין, ו... אוסף של... המחשבות של אבריל ושיר נהיות קצת כבדות יותר. זה אמור להיות עם... טמפלייט כזה. הייתי צריך להתקדם יותר. Please roll a wisdom saving throw. Wisdom save. בוא נראה עם הפעם. זה צ'ארם? זה אפקט... לא. לא צ'ארם? לא, לא צ'ארם ולא כלום. לא, זה לא צ'ארם. ולמה ה-confusion חזק. Cheer seems to be confused. גם אבריל. איך אני אוהב זה שהשקעתי בפרופישנסי לוויזדם סייבס? לקחתי פיץ שלהם והכל. זה לא עזר לי אפילו פעם אחת. יש לנו אפקט של קונפיוזד.
שיר, מה קורה פה? איפה אנחנו? אני חושבת ששם בשיר מצביע על הבריד, שם אנחנו נמצאות. באמת? אני חשבתי ששם היא מצביעה לכיוון השני. לא, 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 שם זה איפה שהלכנו מקודם. אנחנו לא שם? לא, אנחנו פה. זהו, איך שאני, איך שאני חושב שזה מתואר? It's like you're on a very bad acid trip. אז... אמריל, את רוצה לשתות מהשוקולד שזורם פה? רגע נראה לך לעשות דברים, אבל אני חייב לשירותים תוך כדי. כן, רגנר. טוב, המצב לא טוב. We will stay confused. אלון, לא חשב, שכחתי שיש דבר כזה שנקרא Legendary Saves. אז את עולה את הגומי הענקית הזאת. כן, נראית לך טעימה. בואי ננסה. אוקיי. אבל זה כזה, זה נראה לי גומי כזה שחור, או שזה... לא, זה בגלל שהאור חזק מדי זה נראה שחור, אז זה לא ליקריץ', זה טוט. כי זה בעצם אדום. אני אוהבת טוט. מה שטוב שאם אנחנו שורפים לה את זה, נותן לנו עוד אפשרויות. מעבר זה איך הם שומעים את השיגעון הזה בקשר הטלפתי. שנייה רגע, פולימורף. יש לי או פולימורף או בנישמנט. נהר שוקולד. אם יש לה את זה, אז אני תוהה אם פשוט לעשות לשרוף עליה בנשמנט. אם יצא לנו... אם יוצא לאחד מאיתנו אלא בגלגול, זה שאתה זז לכיוון רנדומלי וזה יוצא לכיוון המים, נהורים נהר שוקולד וקופצים. כן. זה מה שקורה. טוב, מה נראה לכם? עושה פשוט לג'נדרי רזיסטנס? בוא פשוט נהרוג אותך. זה כנראה לג'נדרי רזיסטנס. שהיא יכולה לנסות להמשיך לשרוף את כל Legendary Resistance? יש לי גם Slow שזה יחסית נמוך כי זה רמה 3, זה גם ממש יעזור. כן. שכחתי לומר חיסרון לאיזה אביליטי אני נותן ליצור. הייתי צריך לומר... אני לא יודע כמה נזק עשינו לו עד עכשיו, אבל בינתיים נראה שאין לה הרבה חיים. כן. טוב, בגלל שהיא גם ככה נכשלה באינטליג'נס, אני אגיד שהחיסרון ששיר הביאה לה תחילת הוראה הבאה של שיר זה אינטליג'נס, כי זה הכי הגיוני. רגע, לא תור, רגנר עכשיו? רגנר. כן. אוקיי, מובמנט, זזתי עד לכאן. סגרת לבור? לקחת את המטאטי חזרה כאילו? מה? לקחת את המטאטי חזרה? כן, כאילו אני ואתה אמורים להיות ביחד. אוקיי, נכון. אז תשתמש באקשן לסגור את הבור, שלא נאבד אותו. כן, אני אקח אקשן בשביל הבור. פתחת את הבור? כן, אוקיי, אז אקשן לסגור את הבור, ומובמנט הבאתי אותנו עד לכאן, אז... לא מניח שיש לי חקר, בוא נסתכל. זה נשאר לי רק בונוס אקשן. לא, אני כרגע לא אעשה כלום, אז זה הסוף של התור שלי, הבאתי אותנו לכאן. אני לא רואה את הייצור, לצערי. את לא רואה? לא. איפה הוא? בדיוק מחוץ לטווח של הדארק ויז'ן. כן, זה בדיוק על הגבול, כי ריינדר זה כנראה בדיוק בתוך הדארק ויז'ן, ולעבר זה בדיוק מחוץ. השיר אומרת לאבריל, אבריל, זה אחד מהרוחות שלך, הוא שם, והיא מצביעה על רגע. איך את רואה אותם גם? אני מת עליכם. רגנר, אתה אומר, אני צריך לראות את זה? אני לא חושב שאני צריך לראות משהו שאני מטיל עליו סלו. סלו זה, אתה לא צריך לבחור איפה מתחילה הקובייה. אתה צריך לבחור את היצורים שבתוך הקובייה. זה לא הפרד, כתוב שצריך לראות אותם? לא כתוב על זה שזה משפיע על כל היצורים בתוך הטווח? לא, אתה בוחר איזה יצורים בטווח. You alter the time around up to 6 creatures of choice. אוקיי, אז תתקדם קצת קדימה ואתה תראה אותו. לא, לא. שוב שלב לא כתוב שהוא צריך ל... שוב שלב לא צריך שהוא צריך לראות אותם. אני חושב שאם הוא צריך לבחור, אם הוא רוצה צריך לבחור יצורים, אז הוא צריך לראות אותם. לא, רן, אל תדבר... הוא צריך לבחור יצורים.
הוא צריך לבחור יצורים. הוא יכול לבחור לפי מה שהוא יודע. אם זה היה... אם זה היה פיירבול או משהו שפשוט משפיע על הכל, סבבה. אבל ערן, זה מג'יק. ערן, תקן כמה מהמסדרון התולעה התופסת. אני יודע. איך הוא יפספס? קוביה על התולעה. די, די, אברוס, תתקדם צעד אחד, תעשה טובה. אני לא יכול, אני איתך. אתה רוצה שאני ארד מהמטאטה? תרד מהמטאטה. אני ארד מהמטאטה, סבבה. ארד מהמטאטה, אני רואה אותו, עכשיו אני אטיל עליו. סטופד סלואו קריצ'ר. סטופד סלואו קריצ'ר. עברנו לאלבונות עכשיו? עבר עושה את עצבן. סטופד סלואו קריצ'ר. החיסרון ששיר הביאה התחילת תורה זה לאינטליג'נס סייבס, כי זה הכי הגיוני, אבל לא שכחתי לומר, והוא גם ככה משתמש בקסם כדי להצליח. אתה מניח טמפליט? או שלא משנה. לא יודע, מה ש... כיוונתי עליו, אבל אני מניח טמפליט. אוקיי, בסדר. אתה יכול בקלות לכוון רק עליו. אני בוחר יצורים, אז כאילו... הוא יכול שזה גם יפגע בנו ולי. כן, זה לא משנה. אם אתה רוצה? הטמפליט לא משנה. 4 feet cube, אתה יכול בקלות לתפוס את כולם. כן, אבל גם אם הוא תופס את כולם, הוא יכול לבחור שהם לא ייפגעו, ושהוא לא רוצה. אני אומר, מה שהוא רוצה. סבבה, אני לא רוצה שייפגעו, אני רוצה שהוא ייפגע. סטופד קריצ'ר, תעשה סייב של וויזדם 16, בבקשה. There is no effect. מה? הוא פשוט... וואו. Just no. אוקיי. הוא לא גלגל כלום, אני לא יודע אם הוא גלגל. גרייט. אוקיי. אתם רואים את הכסה מתנחשת לה במקום, ואז אברוס מטלטל אחרי שלו, מין כזה כזה על האזור, אבל זה לא מפריע לה. זה לא משהו של צ'ארם, כאילו פשוט אמור להאט. הזמן מאט. זהו, זה wisdom save, אתה סוג של מעיט את תפיסת הזמן של היצור. בסדר. יאללה, תור היצור? בסוף תור אברוס. מה יש לו לעשות שמעניין? נראה לי כן, הוא יעשה את זה. ערן, אני יכול לגלגל ארקנה אם זה פשוט לא משפיע עליו בכלל, או שכאילו פשוט... כן, גלגל ארקנה. אוקיי. דקסטריטי סייב. או, בזה יש שיר סבבה, ולאבריל יש יתרון. סייבס. וואו, לא. נוראי. הצלחתי. יאללה, יאללה. יש לך יתרון, אני מזכיר לך, תלחצי אלט כשאת עושה את ההצלה. אני לא חושבת שזה עוזר לי. בטח שזה עוזר, זה משהו שאת יכולה לראות. אוקיי. לא, לא התכוונתי לסף, שהלחיצה לא תעבוד. אז... חצי? אז התולעת פוערת הפה שלה מכזה שפריץ של גנק ואיכסה וחומצה לכיוון אבריל ושיר. הרוב נופל לתוך המים, אבל הן מצליחות להתגונן ולחטוף רק חצי נזק. תראי, יש פה קצפת. יואו, שוחה בתוך הזה, בתוך הפיכסה. אני חושב שלפי דעתו של אברוס, this thing is immune to magic. למרות שראית אלדריש פלאסט עובד, אז אתה לא יודע. הוא אמין to magic? נשמע מוזר. אוקיי. ואני... אני אומר לכם שאני לא מצליח להבין מה זה הדבר הזה. weird as fuck. תגיד שזה כמו תיאמת, והוא שחסין לך לחשים מתחת רמה 5. אוף, הוא מגלגל נורא גבוה. כן, יש לך נטייה כזאת לרצוח אותה דרך כל שני. אלה, בואי נראה מה את עושה. מה אני מגלגלת על הקונפיוז? קוף 10, כן. פתחתי טבלה פשוט במקביל כבר. כן, אני עשיתי פופ-אוט למסאג'.
you can act and move normally. וכזה, את כזה, אוו, קצפת, תולעת זה, ואז כזה, what the hell was I doing? יש שם תולעת ענקית. אוקיי, אני יכולה לשים את שיר על המטטה? ולעוף משם? או שזה אקשן לקחת אותה? אני חושב שזה יהיה סוג של עוד איזה 5 פיט של מובמנט, פשוט לבוא אליה, בואי לכאן, לטוס משם. אוקיי, אני יכולה... אני אזרוק קלטרופ? עזבו את הקלטרופ, אני לוקחת את שיר ואני פורחת חזרה החוצה. שימי קלטרופ, שימי קלטרופ! לשים קלטרופ? את לא חייבת, שימי מה שאתה חושבת. אני חושבת שזה לא יעזור. על איזה שטח הקלטרופ מתפרס, פשוט היא יכולה לעקוף את זה. היא לא יכולה לעקוף כלום. כמה אינטליגנטית נראה לך? היא זה תופס, אם אני זוכר נכון, 10 על 10? 5 פוט? 5 הקלטרופ זה 5. כן, אבל אם את שמה את זה לדוגמה על הקובייה פה, היא לא יכולה להתחמק מזה. בדיוק. אם את שמה את זה על הקובייה כאן, היא לא יכולה, כי גם היא הכי נסמדת לכאן. אני אזכיר לכם שכבר אמרתי, וכשהיא רדפה אחרי קלו דרך המסדרונות, אז היא אולי כזה bunched up וגדולה כשהיא עומדת, אבל היא מסוגלת להתפרס ולעבור בקלות במסדרונות צרים. טוב, אז עדיף במסדרון זה למטה. כאילו, אין לדרך. כן, כאן אולי עדיף. אוקיי, אז לאיפה שבאנו? סבבה, לוקחת את שיר, זה עולה לי 5. אני יכולה לעקוף 50 זה כל המובמנט פחות 5, 45 יישאר לך כי לקחת את שיר שזה רן אמר עוד 5 פר לי את הכל כי קודם זזתי לשיר ואז חזרה הוא אמר זה יעלה 5 לקחת את שיר אז זה צעד אחורה אוקיי קול צעד אחורה אפילו לזרוק קלטרופס תוך כדי וכשאני שם אני זורק את קלטרופס פה, כאילו במקום הזה. כאילו, בכניסה לפני אברוס ורגנר. דר פליינג. תסמני לי איפה. איפה לשים את זה? יאללה. רואה את הריבוע אברות, תגידי לי איפה לשים אותו. פה? כן, איפה שאברון. רק זהו, שם זה על רגנר. זה על רגנר. הם עפים על מטטה. זה נכון. אז מתחת. מתחת לרגנר, לא על הרגנר. מתחת לרגנר. שופך את בלאג אוף קולטרופס. אין לי קרישור דאט אנטרס די אריה, אז צריך לנסח את זה. נכון, זה אריה, זה לא קיוב. כן, אוקיי. שיר מחבקת את אבריל ובוכה לה, למה זרקת את כל הסוכריות? זה לא קצפת וסוכריות. רגע, אבריל, wisdom save. Still confused. 7 is random creature against me, אז רגע אחד נגיד? היא תזוז 30 פיט לפה. אוקיי. ו-7. רגנר 1 אבריל 2? גרגל קוף 12. קוף 12? כן, יש לך 3 מטרות. 3 מטרות? אברוס פה. נכון. אז אברוס אחד רגנר 2 אבריל 3, סבבה? מקבל? אני אקח את זה ככן, ערן, כי אתה בשקט. כן, כן. אז רגנר, what is your easily drawn melee weapon? זה שהיא מחזיקה שלוף ביד. קורקס. אני רוצה בבקשה לסמן את הטוקן שלו. משחק? תודה. בשיר פשוט למה זה רק בסוכריות לשם ומעיפה את היד ל... לא יוזביליטי, מיני עתק לא, אני רואה לך מהראש של שיר מה זה? כן, זה הרבה תיאור
כן, מהמבט של שירת ככה רואים את עבד ככה שפך סוכרות על הרצפה וכזה, לא, וזה כזה רחוקה מדי של להגיע, זה שולף את החרב שלה כדי לנסות לתפוס אחד מהם ורואים לה כזה, what are you doing? סיכוי שהייתה פוגעת בו. זה רשמי, שיר איבדה את זה. לא, לא, יש פה זה השפעה. אני גם ראיתי קצפת קודם. טוב, טוב מאוד. טוב מאוד שלקחת רזיליאנט, טוב מאוד. טוב מאוד שלקחתי את הפיט לוויזדם סייבס. התולעת הענקית ממש קופצת לתוך האזור הזה. אבל מכיוון שהיא יכולה להתמתח לגודל עצום, זה לא ממש מזיז לה, היא עדיין ככה עם הראש מול אברוס. אחלה, רגנר. בבקשה, תוציא אותנו מפה. שור. אני... רגע, לפני... אני אוף לכאן. אתה יכול רגע לעלות אותי על המטאטה? כן, כן, ברור. אני מעלה אותך על המטאטה, 5 פיט. אני אף לכאן. לפני שאני נעלם, אני כן אנסה לעשות עליה טול דה דד לראות מה קורה. אני כן אתן לה attack of opportunity בעלות הרגילה של זה, שזה יעלה לה 3. על רגנר. אוקיי, אז אני אעשה action disengage במקום טול דה דד. אוקיי. אתה צריך לומר את זה לראות, יאללה. לא, אוקיי, סבבה, יאללה, תעשה את זה. כן, כן, לא ידעת. היא עושה tentacles. וואו, האם זה, זה לא קריטי או זה? זה לא קריטי, אבל תן strength saving throw. strength saving throw, אוקיי. כן. טוב, אני מפעיל את תוכנית הבריחה. וואו, זה הבול. היי, אתה צריך לגלגל concentration. נכון, אני אגלגל concentration ביתרון. DC 11. concentration. על מה הוא מתרכז? על... רגע, על מה באמת אני מתרכז? למה צריך קונצנטריישן? לא יודע, למה באמת אני לא יודע. לא הייתן לשוב לאחש ריכוז. אני לא, זה סתם אומר לי להטיל את זה כל פעם. בסדר, זה גם קונצנטריישן, אני מטיל בנישמנט על דברים. רגע, לקחת 23 מתוך 47? מה? רגע, זה היה קריטי? לא. הוא... יש לך רזיסטנס לבלאג'נינג? איזה הגנות יש לך כרגע? שנייה, אני אגיד לך. אין לו, יש רזיסטנס לפייר. לא, רק רזיסטנס לפייר יש לי, אני חושב. אדמנטיין פלייט, זה לא היה קריטי. אוקיי. זה לא קריטי וזה עושה 47. אלוהים ישמו. כן. הוא כנראה בגלל שהצלחת בסייב הוא חושב את זה כחצי. למרות שהסייב לא רלוונטי לנזק. וואו, רגע, רגע, לא, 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 לא. זה יותר מדי. עשיתי לו הרבה יותר מדי. לחצת על פי 2 נזק, הרי. כן. אוקיי, זה נכון. אוקיי, אני כן אעשה עכשיו את ה-Toll the Dead. הפעמון הענק. על היצור הענק. אוקיי, אני פשוט אמשיך לעוף מכאן. רגע, אני צריך לראות את זה, אני צריך לראות אותם. כן, אז ברגע שהרימר ככה סובב את המטאטה לברוח, היצור הזה lashes out וטנטקלים נתפסים סביב הגוף שלו וקצת מוחצים אותו, ואתה מרגיש גם את המוח שלך קצת מתכמת מהלחץ, אבל אתה מתנתק מזה ומשיך ללכת. אוקיי. אז אני אעביר את זה. רגע. טוב, פאק איט, בונד סקשן... ספירט גארדיאן, ספירטואל ופן. ספירטואל ופן, כן. זה יעבוד מדהים, כי אני רוצה לעשות וול אוף פורס. פשוט לחסום כפתן. שאמרת בונד סקשן, שחר. לא, אני עושה ספירטואל ופן. בונד סקשן היה יכול להיות הרבה יותר מגניב. בונד סקשן זה יכול להיות מאוד מגניב. ספירטואל ופן! כן, נשים אותו כאן מול היצור. גם, אתה רואה את הדבר הזה, טינג, וזה אפילו לא... לא... doesn't make a dent. אני אתמול לא ראיתי את הגלגול של הספירטואל, עכשיו ראיתי. רגע, זה... זה לא... אני... למרות שזה היט? כן. אוקיי. זה היט וזה לא עשה לו כלום כאילו? לא. מה קטע? זה נראה שהוא באמת כמו אותי אמץ.
אבל איך האלדריץ' בלסט עובד עליו אז? זה כנראה הגדרה ספציפית למה הוא חסין ולמה הוא לא. טוב. או לחסין עם רמה אחת לחמש. טוב. בסדר? אני אסיים את התור. אוקיי. בסוף תור רגנר היא תתקדם עד לכאן ותתחיל להזדחל במורד המסדרון כדי להגיע לאבריל ושיר, ואפשר לראות את זה מהצד, כאילו היא מגיעה בסלו מושן וככה באה להיכנס לתוך המנהרה, ואנחנו רואים את הגלינט מהקלטרופס שהכנת מראש, וכזה ושם יוצרת מעולה. אז יש לה עכשיו 20 פיט מובמנט, אם היה לה קודם 30, והיא חוטפת על זה אחד נזק, נכון? משהו כזה, נראה לי. לא זוכרים, אפשר לקלוח פה קלטרופ לצ'ק? זה היה בצ'אט, זה למעלה. אה. היא נכשלת בקונסטיטושן סייב. אה, זה קון סייב? בקונסטריישן. לא, קונסטריישן היא נכשלה פעמיים. אה, לא, רגע. זה DC 15 דקסטריטי סייב. אה, DC 15 דקסטריטי. כדי לראות אם היא עוצרת ולוקחת אחד פירסינג. אוקיי, אז בואו נבדוק את זה. לא, היא עוצרת וחטפת את הנזק. ועכשיו יש לה 10 פיט פחות תנועה, איזה יופי. זה... אלם. למען אני לא יודע אם תצא מהקונפיוז'ן, אבל אם תצא מהקונפיוז'ן ואתה יכול לדחוף אותם שם ושענה על זה עוד פעם. זהו, שהקונסטריישן הראשון גולגל מגלל ספיריטואל ופן, אבל ספיריטואל ופן לא עשה נזק, לכן התעלמתי מזה. אבל היא עכשיו חטפה אחד נזק, שהיא לא עמידה לו, והיא נכשלה בקונסטריישן, אז אבריל ושיר כבר לא קונפיוז'ד. No more confusions, אנחנו במקום הנפלא. וואו, הקלטרופס for the win. ועכשיו אפשר גם ללכת לחכות בתחתית המערה בשביל התוכנית של אברוס, אם יצליח להיכנס. אני יכול לנסות לחסום אותה, זה מה שחשבתי. שנעשה את זה כקיל זון, המערה הזאת כקיל. כאילו משני הצדדים לחסום אותה? בדיוק. אנחנו כאילו נעמוד בזה ואז טק. ואת מטילה את הקטם שלך ואז יש לה 100 הטלות שהיא צריכה להציל. והיא כן. כנראה לא תחזור. בתנאי שהיא לא חסינה לחשים מהרמה. שיר כנראה תחזיר רמה 5 ליתר ביטחון כדי לבדוק. אוקיי. טוב. מה אתה עושה? אז שניהם בסדר, אז זה זוזו. אוקיי. אז לעבור... כן, אני רואה את זה ככה שבזמן שאבריל ככה מנסה לברוח, אז שיר מנסה להגיע לסוכריות וכזה מרימה את זה וכזה אאו! או, זה קלטו. אוקיי. אוקיי, אז התוכנית של שתיכן מרצות, ואז ברגע שהוא מתקרב אני חוסם אותו בעצם משתי הצדדים בערך. זה פועל יפה. כי יש פה 20 פיט. זה הגודל של האצבע. יפ. אז אברוס יכין, ידחוף את רגנר, כאילו ינסה לגרום לרגנר לזוז באחורה, כאילו אם הוא מטה. אני רוצה מה, אני פשוט ארד מהמטה, ואני אלך לפה. לא, לפה יותר רחוק. לא, לא לסגור את הדלת. תשתמש בשיפט, אם אתה רוצה עדיין להציץ כאילו מהדלת שתהיה בין הקוביות ותוכל לראות. פה כזה, ועבור עושה יכין וול אוף אורט. מה הטריגר? הטריגר ברגע שחברים שלו ושיר לתתיר, אך ברגע שהאמפלצת תהיה שם, אז הוא יטיל וול אוף אורט, הוול תהיה רגע, אתה מתחילה. מההתחלה, ברגע שהאמפלצת תיכנס למסדר, יהיה אפשר כאילו משתי צדדים. רגע, כשהיא תיכנס למסדרון, כן. ואז? ואז אפשר יהיה לסגור אותה all of all. אתה רוצה לסגור את החלט מאחוריה את המסדרון. ומקדימה גם. איך אתה עושה זה? עם פאנלים. פאנלים. פאנל מקדימה של 10x10. כן. פאנלים שהולכים אחורה ואז פאנל שחוסם אותה מאחור. כמה יש לך ב-all of all? 10. 10. דעת של דבורק.
אני לא צריך לחסום את הצד וימין ושמאל. הוא יכול לשים... לא, הם חייבים להיות אחד ליד השני. כן. לא, אבל מה שאומר זה שהוול אוף פורס יש לו 10, אז הוא יכול לשים קיר שהוא עד 10 פיט בגובה ו-100 פיט באורך, תכלס באיזה כיוון שהוא רוצה כל עוד הוא שובר הכל 10 פיט, ואין שום בעיה, הוא יכול לעשות זה מצד אחד של המנהרה לצד השני. כן, הנקודה היא פשוט לחסום אותה כאילו פה, כן, כאילו ככה. כאן לחסום ולחסום אותו פה, ואז כאילו זה כזה, כן, בדיוק מעבר כזה, ואז היא כזה בפוק, תקועה. ואז אפשר לבשל אותה במיקרוגל. בדיוק, אנחנו נעשה לה מיקרוגל. אז זה מה שעבר. זה, כי לא עשיתי ודי אז... שיהיה לי משהו. אוקיי. צריך לסיים, ללחוץ על אינטרן, אלון. כן, היא לא עושה שום דבר בסוף התור של אברוס, היא רק תגלגל את זה בסוף הסיבוב. אוקיי, זה לא המון. את יודעת מה התוכנית? הוא קחת את שיר על המטטה והמשיכים לסוף המסדרון, מקס מתאים לאברוס יותר נכון. היא תנסה גם טנטקלס על אבריל עכשיו כשיש לה את הנקודות בשביל זה. תסובבי שתהיה מאחורה. כן, עדיף לעשות דיסינגייג. יש כך שאני יכולה לעשות דיסינגייג. יש לה רזיסטנס לפסייקיק, תוודא שזה מוריד כמו שצריך. זה... לא, זה לא. זה כי זה עוד לא עושה נזק. פשוט זה כל, סך הנת כל נזק שגולגל. אז אני צריכה קודם את הסייף? כן. תגיד לו שזה פול דאמג'. כן, אז את מצליחה בסטרנג סייב, ואת צריכה לחטוף את כל הנזק. לא, רגע. הפסייקיק הוא 10, אז 32. סבבה. וגם, זה טקט לה מהטנטקלס. והיא, אתם רואים את קצת, תקועים לה עדיין קלטופס בצוואר ליד הראש, והיא כזה מנסה לנער אותם, וזהו בינתיים. שיר, תזוזי אחורה. כן, אני יודע. שיר יורדת מהמטתי, ו... אני מסתכל עכשיו על הנקודות ויש לי בדיוק לא מספיק בשביל אסד ברס. כן, ושיר... תלך... לכאן... לא, לפני שהיא תלך, היא... תטיל לחש. היא הבינה מאברוס התוכנית שלו. זה אינבנטורי, זה למה אני לא מצא את הלחשים שלי. יש מה הגיוני. כן, משהו עם הטוקן הד מוזר. כן, והיא תנסה לעשות משהו. תנסה להטיל את הלחש מהרמה הכי גבוהה שיש לה. מה? זה יפגע בנו, לא, אבל זה יפגע גם באברוס, זו הבעיה. לא, שים את זה פשוט במרחב הזה של המסדרון שאתה זז, ואז כאילו זה לא יפגע באף אחד. לא, אני מנסה... איפה זה אמור להיות? אני מנסה להניח את זה... לא, הבעיה אם זה יוצא מחוץ למסדרון, היא יכולה לסחול החוצה. אלא אם כן אתה נועל את זה מלמעלה. אתה יכול לנועל את זה מלמעלה, אז יהיה בסדר. נועל את זה משני הכיוונים. כן. אז כן. אז... היא תזוז לאחור ואז תשים את זה, אז סבבה, אז אני אחרי זה נטיל את הלחש. היא... תזוז 10 לפה.
זה מחשב לי מאחור את התנועה, אבל אני פשוט אסקור 10 לכאן. תור קודם מחשב את התנועה, ואז סיקן גריידיאנס. 5. כי אני רוצה לשים את זה כמה שיותר קרוב, כדי שכמה שיותר קל לעבור לתפוס את הקיר. ואותה ב-100%. ו... That's big. I forgot how big it is. כן, זה למה זה כזה קשה להניח. והיא תלך לה. הלכה 10, יש לה עוד 20. אז היא תלך לפה. היא עלה מלחץ פי, והיא תלך... לפה. תודה רבה, משחק. דרך אגב, זה נראה כאילו יש עכשיו אפקט. כן. יופי. זאת אומרת, לא רואה את הסטארברסט הזה? לא, לא, את האפקט של זה. היא בהצלה וגדול, תיכשל ברגע שיהיה תורה וזה. כן, זה תורה. לא, זה לא תורה, זה רגע. כן, כשיהיה תורה. סבבה. אז סיימתי תורי כבר, רגע. אבל אתה יודע מה? אני כן אגיד לך שזה... כן, זה נראה כאילו זה מלחיץ אותה. סבבה. יש אפקט, תהיה לה פרטיג אחד, נקווה שיכולה לקבל את זה. אני אוהב כשהם עושים איזה אפקאסט ללחש, אין שום אפקט. שתולה יותר. מה זאת אומרת? מה? לסיק אינגרדיאנס אין אפקאסט אפקט. אה, כן, נכון. האם תורו של רגנר? כן, תורו של רגנר. היא לפניי. לפני שאני יודע. לא, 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 פשוט יש לה legendary action, זה למה אנחנו שואלים אם תורך או לא, כבר. אתה יודע מה, אני כן אגיד שבגלל איך שהיא עובדת, אז כן, הסיקן גריידינגס עובד, ואתם רואים כזה סוג של כמו איון קאנן כזה, והתולה צורחת, והיא חוטפת את הנזק, וזה אמרנו רדיאנט. והיא פולטת דים לייט ברדיוס של 5 פיט. ואתם רואים כזה גם קצת מעלה שן דרך כל האנרגיה הזאת, ובסוף תור שיר היא תנוע... היא טיפול חזרה לתוך המים ותנוע קצת לאחור. היא בורחת? אוקיי. ו-20 פיט, וזה התנועה שלה. וזה מה שזה עלה לה. אוקיי, תורינה. זה בחירה מאוד מוזרה. You made this a very non-permissive environment. נכון, אבל עכשיו שהוא ינסה להסתער ולהרוג, הוא לא לנסות... אני מתחשב, אני כבר התחלתי לחשוב על זה תור השניים קודם, מבחינתך אתם כבר הופכים את זה ללא כל כך שווה את זה. וואו, היא פועלת יותר חכם מרוב הגופים הצבאיים שנפגשנו בהם עד עכשיו. כן. שלא הולכים למלכודת מרצון. זהו, ההבדל הוא... בחיה אנוכית מול משמעת צבאית. זכתי? כן. טוב, לא נראה לי שיש לי הרבה מה לעשות כאן, אז אני אמשיך ללכת לכיוון הזה, פשוט. אוקיי. ובסוף תורגנר... כן, אני אנסה רגע לפני שאני עושה את זה, למרות שאני חושב שיהיה לזה אפקט. אבל אני כן אנסה בתור בונוס אקשן להזיז את הספירט של וופן ולתת התקפה, אבל אם זה לא עושה כלום אז... פומץ, היא מתעלמת מזה. אוקיי, אז פשוט זאת לכאן. זה נראה כאילו הבעיה היא באמת הספייל לבל. ובסוף... זה קרב שנבנה בשבילך. בסוף תור רגנר היא מנצלת את שאר האקשן פוינט שעוד נותרו בשביל לברוח. אוקיי. מישהו יכול לומר לי איפה היא בדיוק? מר קיטון דה. אני לא רואה. מישהו רואה אותה, אדריד אולי? סליחה. היא באמת צריך... הייתי צריך... אם היא באמת אכן תפיק דים לייט 5 פיט, אתם תראו אותה. אוקיי, אני רואה אותה. סמנו אותה למפה של רגע? שיר מבקשת? אוקיי. עושים? לא יודע.
תורך, אלון. אני יודע, אני לא יודע מה עושים. אני ממשיך להתרכז על זה ו... נראה לי איבדת את הספל סלוט. לא, אני ממשיך להתרכז על זה, אבל... אני יכול להמשיך להתרכז על הכסף בלי לעשות אותו. הבעיה שהיא כנראה לא תגיע למסדרון, הטריגר הוא הבעיה. כן. טוב, מה לעשות? אתה רוצה לעבור דרך שיכולה לאבד ריכוז, אבל גם האור ייעלם. כן. אנחנו רוצים פשוט להשתגר... אוקיי, בוא פשוט נלך. אורחת, נברח גם, נשתגר עם. יאללה. אבוס, נלך לפה. ייקח את אבריל, ויסגור את הדלת. אוקיי. איזה מוזיקה אפית ל... Bravely ran away, away. היא ברכה, לא אנחנו. זה מוזיקה אפית לסיטואציה שקופץ עליך איזה בעל חיים פיראי ואתה שולף לו לפיד ומבריח אותו. כן. זו הסיטואציה. כן, התולעת is slashing and crawling away. אתם יכולים להחליט מה אתם רוצים לעשות עכשיו, או שאנחנו יכולים לסגור עכשיו. בוא נראה לי נעצור ונחשוב על זה אחר כך. כן. כן, אנחנו כן צריכים להיכנס כנראה לחדרים עם הפודס האלה ולהציל את מי ששם. אנחנו רוצים להתחיל להשתגר כאילו? אולי כאילו אנחנו נמדיד שהתולה תלך, נחזור חדרים. אפשר להתחיל להשתגר לתוך חדרים. כן, אפשר לעשות להשתגר לחדר. אפשר. טוב, אז כבר נקבע את זה פעם הבאה. כן. אני מניח שגם רגנר לא רוצה להשאיר את ה... לא, הוא לא רוצה להשאיר אותם. כן, הוא בהחלט לא רוצה. אם אפשר להשתגר לשם, זה הכי טוב. טוב. תראי, כאילו, אני לא הייתי רוצה להרוג את היצור, גם אלמנט נהדר בשבילנו. כאילו, כן מפריע לנו לחקור מצד אחד, מצד שני הוא גם עושה להם המון נזק. אפשר להרוג אותו אחרי... השאלה היא בכלל נשארו פה אידיטידים. אני מקווה שעכשיו אחרי שראינו לתולעת מה זה פעם הבאה שהיא תראה אותנו, אם היא מספיק חכמה, היא פשוט תלך לכיוון השני. השאלה היא תאכל את האחרים קודם. היא כנראה שוב מחפשת חכה. כן. ופה אני מבינה שזה לא אנחנו. אוקיי. אנחנו פשוט כנראה יכולים להשתגר לאחד החדרים ולהגיד... ננסה להשתגר לאחד החדרים ונראה איך ילך, נו. כן, ננסה להשתגר לחדר של... יש פה מספיק שיגורים לזה. 50 ו... אני צריך לעשות... 60... יש פה... יש 10 שיגורים, זה יהיה בסדר. אני באמת תוהה אם חשבתם על איזושהי דרך כן לפתוח את הדלתות האלו עם הדרשת טנטקלס. אלטר סלף. איך בדיוק? אתה עושה אלטר סלף לזקן שלך או לידיים שלך לטנטקלס. אל קודמוק. אפשרות נוספת? אפשרות נוספת? לא, בעצם אי אפשר. חשבתי על אנימייט אובג'קט ולעשות את זה על גופה של אחד מהמיינד פליירס, אבל אז לא נתת לי לעשות עם זה שימוש יצירתי כמו לפתוח דלתות של כספות וכאלה, אז אני לא מניח שאני... זהו, שבהתאם למנגנון הזה הייתי אומר שזה ידרוש איזשהו מניפיוליישן צ'ק, וזה יהיה קשה, כי זה לא בדיוק... זה לא אנטומיה מוכרת לך. כן, העניין הוא שפה אברוס הבין בדיוק איך לפתוח את השער מהשפה ועבר גם את החידה וכל מה שהוא צריך זה טנטקלס. כן, אני פשוט צריך... הדרך הכי נוכל לתת לאברוס טנטקלס. העניין בקסם אנימייט אובג'קט זה כשאתה עושה את זה, החפצים, למרות שהם חפצים והם מקשיבים לך, יש להם סוג של שכל, כן? אתה יכול להגיד להם, שמרו על המקום הזה והם מגיעים, אנשים תתקפו. הם נחשבים סוג של קונסטרקט בסיסיים, כן? אתה יכול להגיד להם, go hit that thing, אבל לא עשו דברים מורכבים. שחר, יש לי משהו גאוני בשבילך. נו? שרגנר יכין לאברוס טנטקל פרוסטטיק.
זהו, שאם הוא עושה אלטר סלף, אז זה דחלס הופך להיות חלק מהמערכת הצווים שלו, אז סבבה, אוקיי. אבל אם אתה רוצה לעשות את זה עם, עם פרוסטטיק, זה יהיה הרבה יותר מסובך. אגב, אני מזכיר לכם, יש לנו Thieves Tools, שרגנר הכין ממנעול, אם אתם זוכרים. אפשר לנסות, שני סטים שכן, אפשר לנסות פשוט לפרוץ את זה עם Thieves Tools. מישהו שיש לו דקסטרטי טוב. אני מזכיר לכם גם שזה עשוי עם עץ ולשיר יש בקבוקוני שמן. כן, טוב, בואו נעלה מחשבות. תן לי, אם תתנו לי, אני צריך 4 שעות, אני צריך כאילו מחר ואני צריך את הלילה. אני צריך לילה בשביל שנוכל יהיה לנו. טוב, אז חבר'ה, אז אם סיימתם, אם סיימנו אז אני מתנתק. לילה טוב, תודה רבה שהשתתפתם, אני מאוד נהנה מזה. ולהתראות. ביי ביי. ביי ביי. הם מועדים לפלאמפים יש דרך לפתוח את זה. יש דרך, צריך אולי להתחיל לעשות פרוט עם אנשים. טוב, נחשוב מה...